בעזרת השם, נמשיך את הסיפור שהתחלנו, מעשה מעבדת בת מלך, ונסכם בקצרה מה שדיברנו עד עכשיו, שהמלך אמר לבת שלו שלא טוב ייקח אותך, אז רבנו מרמז על סדר שלם בהנהגת העולם, שלמעשה הקדוש ברוך הוא בעצמו ברא את הלא טוב, כי אנחנו לא בוראים את העולם, אנחנו נבראים בתוך העולם, וזה לא, אנחנו לא קבענו שיהיה לא טוב בעולם, זה רצונו של הקדוש ברוך הוא. ודיברנו, כבר חז"ל שאלו את השאלה הזאת, באמת, מדוע הקדוש ברוך הוא ברא מציאות של לא טוב? הרי הקדוש ברוך הוא כל יכול, ואם היה רוצה שיהיה מציאות רק של טוב בבריאה, אז ודאי שהוא יכול לעשות את זה. כל היסוד זה מה שחז"ל אומרים, שדווקא בגלל שאדם יורד לתוך המלחמה, לתוך ההתמודדות עם המציאות של הלא טוב, מתוך כך לעתיד לבוא שיגמר כל זה, כי זה הכל זמני, עד שיבוא משיח צדקנו, וכמו שיש פסוק בספר איוב, קץ שם לחושך, ואז עצם העובדה שעברנו דרך הלא טוב, דרך הניסיונות, דרך הקשיים, דרך ההתמודדויות, שאנחנו למעשה נמצאים בתוכם ומתמודדים כל יום עם זה, זה יביא עולם חדש, שהשכר והתענוג והקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא יהיה גדול לאין שיעור בגלל שעברנו את המציאות הזאת. אז זה חלק מהטוב של הקדוש ברוך הוא שהוא ברא את הלא טוב. להביא את המציאות לשלמות כזאת שלא הייתה יכולה להיות אילו לא היינו עוברים את כל זה. הקדוש ברוך הוא יכל לברוא את כל בני אדם ישר בגן עדן ולא היה שום צער, לא היה איסורים, לא היינו עוברים ניסיונות, לא היינו עוברים קשיים והיינו באמת במקום מאוד טוב, לא היה חסר לנו שום דבר. אבל עם כל זה, עצם העובדה שאנחנו עוברים את המציאות הזאת, אז אומרים חז"ל, למעשה נבנה על ידי זה, נברא על ידי זה מציאות חדשה לגמרי, שלא הייתה יכולה להיות אילו לא היינו עוברים את כל זה. נגיד בדרך רמז, קצת על פי תורת הסוד, שאיכן נרמזים הדברים האלה. ובאמת, בהתחלה, לפני כל הניסיונות, לפני כל בריאת הקושי והצמצום, היה זמן ומציאות שכל נשמות ישראל היו בטוב הזה, בטוב השלם. ועל זה אנחנו אומרים, זה זמן העבר, היה. עכשיו נברא העולם במציאות שלו, ועכשיו אנחנו נמצאים בזמן ההווה. ומה יהיה לעתיד לבוא? יהיה. זה מה שאנחנו אומרים, שהקדוש ברוך הוא היה הווה ויהיה. ובאמת, חז"ל שתקנו להגיד את זה היה הווה ויהיה, הם לא תקנו להגיד איזשהו, רק איזשהו דבר בפשטות שהקדוש ברוך הוא היה בעבר נמצא בהווה ויהיה בעתיד. זה יותר מדי פשוט, זה יותר מדי פשוט כדי שצריכים לחדש כזה חידוש, אלא עומק הדבר שבשלוש מילים האלה נרמז בעצם כל העניין של השכר שיהיה לעתיד לבוא. כי המציאות שהיו נשמות ישראל לפני בריאת ההסתרה והחושך נקרא היה. היה. זה המציאות, זה מדרגת הנשמות ישראל עם הקדוש ברוך הוא לפני בריאת ההסתרה והחושך. כשנברא ההסתרה והחושך והניסיונות והקשיים, אז המצב הפך להיות ממציאות שנקראת היה למציאות שנקראת הווה. בוא נתבונן, מה ההבדל בין היה לבין הווה? באמת ההבדל הוא רק באות אחת. היוד מתהפכת להיות וב. אומר הזוהר הקדוש, שסוד ההסתרה נרמז בזה שהיוד הופכת להיות וב. למה? זה יסודות בתורת הסוד. אם בעזרת השם עוד מעט יגיע חנוכה נלמד את זה. שהיוד, ויש קשר בין היוד ובין הוו. שהוו מרמזת על הזמן ועל המציאות שבה אנחנו נמצאים בעבודה. מה יקרה לעתיד לבוא? מה יהיה ההנהגה והמציאות שיהיה לעתיד לבוא? כמו שכתוב, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אז לעתיד לבוא זה יהיה. אז מה ההבדל בין מה שהיה בעבר לבין מה שיהיה בעתיד? מה ההבדל? ההבדל הוא ביוד. בעבר היה ובעתיד יהיה. אז כל ההבדל ביוד. היוד הזאת זה הסוד של התענוג ושל האור שיהיה לעתיד לבוא אחרי כל מה שעברנו את ההווה. בזכות מה שעברנו את ההווה, אז כל המציאות הפכה להיות מי היה להיה. עוד מעט זה בעזרת השם יתקיים. ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. ואז למעשה כל מה שנזכה, נזכה לדברים מאוד מאוד גדולים, דווקא בזכות זה שעברנו את כל זה. זה היסוד הראשון שרבנו מלמד אותנו בסיפור הזה.
ולאחר מכן, הבת המלך הלכה לאיבוד, שזה סוד הגלות וסוד ההסתרה, זה הבת מלך שהלכה לאיבוד, והשני למלכות ראה בצער המלך, ואמר למלך שיתנו לו משרת סוס ומאות, והוא יוצא לחפש אותה. בשבוע שעבר דיברנו, מי זה השני למלכות? הכוונה על מה רבנו מרמז בעניין של השני למלכות, שכמעט כל הסיפור זה על השני למלכות שהולך לחפש את הבת מלך העבודה. אז השבוע שעבר דיברנו שיש שני פירושים על העניין של השני למלכות, כללי ופרטי. בפרטיות זה כל יהודי. כל יהודי זה השני למלכות, כי כל מה שבאנו לעולם הזה זה לחפש את הבת מלך העבודה. והבת מלך העבודה זה האמונה, זה התורה, זה ההתחברות שלנו עם הקדוש ברוך הוא. יצאנו, ירדנו לעולם הזה, נשמה באה לגוף לעולם הזה, כדי לעבוד כל ימי חיינו, איך אנחנו זוכים להתחבר בחזרה עם הקדוש ברוך הוא, איך אנחנו זוכים למצוא את האמונה שעבודה בתוך העולם הזה. לכן כל מאורעות החיים שעוברים על כל אחד ואחד מאיתנו, בהבנה ובהסתכלות הפנימית והעמוקה, זה באמת כל זה מסע אחד ארוך, שהתכלית שלו היא אחת, למצוא את הבת מלך העבודה. וכל אחד, מה שהוא עובר בימי חייו, בין אם זה הצלחות, בין אם זה כישלונות, עליות, ירידות, שמחה, עצב, כל הבחינות שאנחנו עוברים, הכל זה לתכלית אחת, למצוא את הבת מלך העבודה, למצוא את האמונה העבודה. אנחנו לא יכולים להבין את זה, כי יש בזה דברים מאוד נסתרים, מאוד עמוקים, סודות מאוד גדולים, כי לכאורה אדם אומר, אדם שואל שאלה, אז למה נולדתי איפה שנולדתי, ולמה גדלתי איך שגדלתי, ולמה עבר עליי מה שעבר עליי, והאם גם זה קשור למסע של החיפוש של הבת מלך, לעתיד לבוא יתברר לנו שגם זה קשור. כן, כל מאורע, אדם עבר מה שעבר, היה איפה שהיה, בסופו של דבר הכל מצטרף לתכלית אחת, לתכלית אחת זה החיפוש של הבת מלך העבודה. אבל זה היום מאוד קשה לנו לראות ולהבין את זה, אבל לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא יגלה לנו את זה, יראה לנו איך כל מאורע בחיים שלנו, הכל היה כדי לעזור לנו בסופו של דבר להגיע לבת מלך העבודה. אז השני למלכות שמבקש סוס משרת ומאות ויוצא לבקש את הבת מלך, זה אנחנו בעצמנו. ושבוע שעבר הזכרנו, משרת זה השכל שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם בעולם הזה, סוס זה כל כוחות הגוף שאדם, שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, ומאות זה כפשוטו, כל העזרה, אם זה באמת כמאות, כל הדברים, כל הכלים, כל מה שיש לאדם בעולם הזה, בית, מכוניות, משרדים, לא משנה, מה שיש לאדם, כל זה, זה הכל כדי לעזור לו, לאדם, להגיע לחיפוש, למציאה של הבת מלך. אז זה פירוש אחד, זה כל יהודי. אבל אמרנו בשבוע שעבר, שזה מרמז על עוד בחינה, וזה הצדיקים, הצדיקים יחידי הדורות, צדיקים גדולים מאוד, שכלולים בזה כמובן האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד, ובמשך הדורות צדיקים כמו רבי שמעון בר יוחאי, כמו רבנו ארי, רבנו הבעל שם טוב, הגאון מווילנה, ובשלמות גדולה מאוד רבנו, כל הצדיקים האלה הם גם נקראים השני למלכות, והם גם באים לחפש את הבת מלך. בהמשך אנחנו נראה יותר בפירוט, יותר בעומק הדבר, שיש הבדל בינינו לבינם. הם מחפשים לא רק את הבת מלך הפרטית שלהם, דהיינו את התיקון הפרטי שלהם בעולם, כי זה לא התכלית שלהם, אלא התכלית שלהם זה למצוא דרכים, זה מדרגות רוחניות מאוד גבוהות, שבה הם יוכלו לעזור לכל יהודי. העניין של הצדיקים הגדולים זה, לכן הם נקראים המנהיגים או כלליות נשמות ישראל, הם מכוח החיפוש שהם מחפשים, הם מוצאים את הבת מלך, וכשהם מוצאים את הבת מלך, הם לא מוצאים רק את הבת מלך הפרטית שלהם, דהיינו שהם מגיעים לשלמות שלהם, אלא הם משיגים גם את כל הדרכים, ואת כל מה שכל יהודי צריך לעבור כדי למצוא את הבת מלך שלו. הם יכולים לעזור לנו, זה התכלית שלהם, לעזור לנו גם כן למצוא את הבת מלך שלנו, דהיינו למצוא את התיקון שלנו. לכן רבנו אומר, יש תורה בליקוטי מוהר"ן שרבנו אומר שכל האבדות נמצאים אצל הצדיק. מה הכוונה כל האבדות? כל הבנות מלך הפרטיות, האבדות של כל אחד ואחד מאיתנו, שזה למעשה דרך התיקון שלנו, הכל נמצא אצל הצדיק. ברגע שאדם מגיע לצדיק, אז ברגע שהגיע לצדיק, הצדיק מתחיל לסייע לו, מתחיל לעזור לו למצוא את הדרך הפרטית שלו. לכן רואים, היום ברוך השם רואים את זה הרבה מאוד, אדם מגיע,
אדם מגיע לצדיק, הרבה דברים בחיים של האדם פתאום מתחילים להשתנות. למה? מה הסיבה? כי הצדיק מתחיל להוביל את האדם בדרך של התיקון שלך. כי אדם יכול להיות שעד שהגיע לצדיק, הוא עדיין, הוא הסתובב, עשה סיבובים מסביב, עוד לא נכנס לתוך השבילים הפרטיים שלו. ברגע שהוא מגיע לצדיק, הצדיק מתחיל להוליך אותו בדרך הפרטית והמיוחדת שלו. זה אומנם לא מספיק, צריך עוד כמה דברים מצידנו לעשות כדי למצוא את העבדות, למצוא שכל אחד מאיתנו ימצא את העבדה שלו, אבל היסוד הראשון זה קודם כל זה להגיע לצדיק. הגענו לצדיק, הוא כבר יתחיל להוליך אותנו בדרכים האלה. יש בזה, בעניין הזה, נגיד את זה על דרך משל, אמרנו, כל היסוד של הסיפור, ואנחנו נראה את זה גם בהמשך, זה, רבנו מפרט את זה ומרחיב בזה, כל היסוד זה שהאדם צריך לעבור לעולם הזה כדי לחוות את החוויה של הלא טוב ולהכיר את הקדוש ברוך הוא מתוך המציאות הזאת. כמובן, צריך להדגיש, אין הכוונה שאנחנו הולכים מעצמנו, ברצוננו, אל מקום לא טוב כדי להכיר את הקדוש ברוך הוא. זה לא צריך את זה. בפרט בדור שלנו אף אחד לא צריך ללכת מעצמו, שהקדוש ברוך הוא רוצה הוא כבר שולח אותנו לשם, ואנחנו רואים רוצה לא רוצה כבר אדם מגיע לשם. אבל כל פנים זה גם יכול להיות שזה כבר לא יקרה בעתיד, כל מה שעברנו בעבר זה כבר מספיק, זה כבר עברנו דרך המקום הזה. אבל אם הקדוש ברוך הוא יודע שאדם צריך לעבור שם, זה יקוב הדין את ההר ואדם יגיע לשם, לא יעזור לו שום דבר, זה אי אפשר להילחם כנגד הקדוש ברוך הוא. אמרנו כל זה לתכלית טובה, אבל בדרך, בעניין הזה של להכיר, לרדת למציאות הלא טוב, כל מי שבא לעולם הזה חייב לעבור את זה. אבל באמת יש חילוקים מאוד גדולים, יש הבדלים מאוד גדולים בין איש לרעהו. לא יקרב זה אל זה. יש אנשים שצריכים לעבור את זה בעומק עומק הדבר. ויש כאלה שמספיק שיעברו את זה מרחוק. בלשון הקבלה, כותב אחד מגדולי המקובלים, הלשם שבוע והחלמה, הוא קורא לבחינה הזאת, ידיעה והשגה. נסביר מה הכוונה, מה ההבדל בין ידיעה לבין השגה. ידיעה זה שאדם יודע שיש מציאות של לא טוב. השגה זה שאדם הגיע אל הלא טוב וחווה את הלא טוב. אנחנו מבינים, שניהם יש להם איזה קשר עם הלא טוב. זה יודע שיש לא טוב, הוא כבר מחובר באיזשהו מקום. אולי יש לו מחשבות של רצונות לא טובים. וזה נגמר, זה התיקון שלו בעולם. אבל יש כאלה שצריכים ללכת למקומו של הלא טוב ולחוות את הלא טוב ולהכיר שזה לא טוב ולחזור משם אחרי שהם היו שם. ניתן משל על הדבר הזה. יש יהודי, ברוך השם, יהודי שמגיל 4-4.5 סיפרו לו שיש מדינה בעולם שנקראת פינלנד, מאז כל רצונותיו, מחשבותיו זה רק להגיע לפינלנד. אין לו רצונות אחרים, רק להגיע לפינלנד. טוב, בגיל 4.5 הוא לא יכול לנסוע לשם. הוא עלה, גדל, היה בצבא, השתחרר מהצבא, אין לו כסף לנסוע, אמר אני חייב להגיע לשם, התכלית, התיקון שלי בעולם זה להגיע לפינלנד. אולי מהנשמה יודעת, שאדם רוצה לנסוע לאיזשהו מקום בעולם, הנשמה יודעת שיש שם את הבת מלך העבודה שלו, לכן הוא רוצה לנסוע לשם. אז הוא מקבל על עצמו במסירות נפש, שנה שלמה לעבוד, 3 עבודות, רק שיהיה לו כסף, אחרי שנה נסע לפינלנד, טייל שם, ראה את כל המקומות, יומם ולילה לא הפסיק לנסוע, להכיר את הכל, היה בכל מקום שרק הוא יכול, היה שם 3-4 חודשים. חזר משם אחרי כמה חודשים, הוא מספר לחבר טוב שלו, הוא אומר לו, תשמע, אתה יודע איזה מדינה הייתי? מדינה מאוד מעניינת, קוראים לה פינלנד. מתחיל לספר לו, החבר שלו עכשיו יודע שיש מקום שקוראים לו פינלנד, יש שם ערים, יש שם כבישים, יש שם אגמים וכן הלאה, הוא שומע את זה. שומע את זה. יש הבדל מאוד גדול בין זה שנסע לפינלנד ובין זה ששמע סיפור שיש את פינלנד. ועדה שיש הבדל מאוד גדול. גם זה ששמע, עכשיו הוא שמע, הפעם הוא כבר מתחיל להתחבר ולהתקשר עם העניין של פינלנד, כי הוא סיפרו לו על פינלנד. אבל עדיין זה רק התחברות והתקשרות ראשונה עם פינלנד. החבר שלו ראה, זה שבא משם, רואה שהחבר שלו מתעניין בזה, אומר לו, תשמע, אני אראה לך תמונות. הוא הולך בתיק, בכיס שלו, עם הרימה של תמונות. מרוב שהוא אוהב את פינלנד, אז זה שיביתי פינלנד לנגדי תמיד. הוא הולך כל הזמן עם תמונות בכיס. אז הוא מוציא את התמונות, הוא מתחיל להראות לו. ברגע שהוא רואה תמונות, מי שנמצא פה ורואה תמונות, כבר יותר מתחבר עם פינלנד. זה כבר תמונות, זה לא רק טוב מראה עיניים, משמוע אוזניים. הוא כבר יותר מחובר. החבר הזה שחזר,
רואה שהחבר שלו מתעניין, אומר לו, תשמע, לא רק תמונות, בוא אליי הביתה, אני אראה לך סרטים, שעות של צילומים. והוא בא אליו הביתה, הוא מתחיל להראות לו סרטים, מתחיל להראות לו סרטים על, על פינלנד. פה הוא כבר, הקשר של זה שנשאר בארץ עם פינלנד, זה כבר קשר אחר לגמרי. הוא כבר רואה, הוא כבר מתחיל לחוות חוויות בראייה של הסרטים. יכול להיות שיום אחד הוא גם ירצה לנסוע לשם. אבל אנחנו יכולים להבין שיש הבדל מאוד גדול בין מי שנשאר בארץ, בין מי שנסע לשם. מי שנסע לשם חוויה בתוך הנשמה שלו, בתוך הנפש, רוח נשמה שלו, הוא חווה את המקום הזה. עד כאן זה המשל. הנמשל הוא שכל אדם יש לו את הדרגות האלה עד כמה הוא צריך להכיר את הלא טוב. יש כאלה צדיקים זכו, יש צדיקים שהם זכו, יושבים, ברוך השם, נולדו, הבית שלהם, איפה שהם נולדו, הוא במרחק של 30 מטר מהכולל, אחרי, איך שהם היו בני שלוש, הלכו לחדר, אחר כך לישיבה קטנה, ישיבה גדולה, התחתנו לכולל, הם אפילו לא מכירים משהו, חוץ מהדרך, מהבית, לבית כנסת, לכולל, הם לא מכירים שום דבר בעולם. ברוך השם, אשריהם, אשריהם חלקם. לא שאין להם יצרה, יש להם יצרה, יש להם ניסיונות. אבל הבחינה של הניסיונות שלהם, בדרך כלל זה יהיה כמו זה ששמע שיש פינלנד. אבל לא יותר מזה. אבל יש כאלה שקצת, יש להם כזה יצר של סקרנות, התחילו קצת יותר להתעניין מה קורה בעולם, התחברו עם העולם קצת יותר. אבל גם לא יצאו מהמסגרת של התלמוד, של הבית, תלמוד תורה, כולל וכן הלאה. לא יצאו מהמסגרת הזאת. אבל יש כאלה שיצאו, הלכו, זה הבחינה שהם ראו סרטים. יצאו קצת, הלכו לטייל קצת בקניונים, הלכו קצת לטייל בכל מיני מקומות. אבל יש כאלה שנולדו בפינלנד. יש כאלה שנולדו בתור פינלנד. וזה כבר מקום אחר לגמרי. כי החוויה וההיכרות שלהם, של פינלנד, של היצר הרע, זה כבר עניין אחר לגמרי. זה מדרגות שונות. זה מדרגות שונות שבעצם כל נשמה ונשמה, לפי שורשה, תיקונה, עניין נעלמים. זה דברים מאוד מאוד נסתרים איתנו, שאנחנו לא יודעים. רבנו ארי אומר שהחלק הנסתר ביותר בקבלה זה סוד הנשמות. למה כל יהודי צריך לעבור את מה שעובר? זה דבר מאוד מאוד נסתר, מאוד מאוד נעלם מאיתנו. אז כל אחד, יש כאלה, כמו שאמרנו, צריכים לשמוע שיש פינלנד, שמעו שיש יצר רע בעולם. לפעמים גם הרגישו את זה קצת, הלכו לרב שלהם, הרב שלהם אמר, אל תתייאשו, תצעקו לשם, ובזה פתרו את הבעיה. פחות או יותר פה זה נפתר הבעיה. כמובן, אלה שנולדו בפינלנד זה עניין אחר לגמרי. ודאי זה, ובאמת, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. זה אומר בעל הלשם שוב והחלמה. הכל זה רצונו של הקדוש ברוך הוא. יש כאלה, ככה לשון שלו, יש כאלה שעניינם, תיקונם בעולם זה לתקן את הארמון של המלך, זה כמובן להיות בתורה, תפילה, ויש כאלה שצריכים להיות גורפי ביבים. כוונה, צריכים לטייל שם בכל מיני מקומות. ובאמת, זה רצונו של הקדוש ברוך הוא וזה רצונו של הקדוש ברוך הוא. זה מהדברים הנעלמים. אבל מי שכבר נולד בפינלנד, מי שכבר נולד במציאות היצרה, צריך לדעת מאוד מאוד קשה לצאת משם. ואנחנו יודעים את זה. הרי כל נקודה של התחזקות, אנחנו לא יודעים כמה ניסים יש בת כל נקודה של התחזקות שאנחנו זוכים להתחזק. זה לא פשוט, היצר הרע יש לו הרבה הרבה מאוד כוחות, והוא תופס, כל עניינו זה לתפוס את האדם, לקשור אותו בשלשלאות ובכבלים, ולא לתת לו לצאת מהמקום שלו. זה החיות של היצר הרע, זה מעוד נשמה יהודית שנמצאת בפינלנד. זה כל החיות שלו, משם הוא מקבל את השפע. ואז מתעוררת השאלה, איך אנחנו יכולים, איך באמת אנחנו יכולים לצאת משם? איך אדם, פתאום אדם קם בבוקר, והוא חוזר בתשובה. אז אדם, זה עובר את, ברוך השם, שהיום זה קורה לאלפים ורבבות וכבר מיליונים שזה קורה. וזה רק עולה ומתעצם. אדם קם בבוקר והוא יודע, זהו, אני מחפש את הקדוש ברוך הוא. אבל באמת, מאיפה האדם קיבל את הכוח הזה? את עשיית הדשמיה הזאת? מאיפה פתאום מתעורר לו בלב, כל הרצונות האלה, לחזור בתשובה. אומר, רבנו אומר, זה סוד מאוד גדול. סוד מאוד גדול הדבר הזה. ואומר, אומר רבנו, שיש צדיקים כאלה, זה לא רק רבנו אומר את זה, זה כתוב בעוד ספרים, שיש צדיקים כאלה, שבאמת מצד עצמם, מצד התיקון שלהם, הם לא רק שהם לא צריכים לנסוע לפינלנד, הם רק צריכים לשמוע מושג כזה, פינלנד, ובזה הם כבר הגיעו לכל התיקונים שלהם. בזוהר הקדוש כתוב שילדים בני 4 ו-5, היו מלמדים את התנאים סודות התורה. איך זה יכול להיות?
ילד בן 5 מלמד את התנאים, את תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי, את סודות התורה. אומר רבנו אריה הקדוש, זה נשמות שתוך החמש עד 10 שנים עושים את כל התיקון שלהם בעולם הזה. הם לא צריכים יותר מזה. זה נקרא סוד הינוקה, שכתוב בזוהר הקדוש. יש מתוך הצדיקים האלה, מהנשמות האלה, יש צדיקים שאמרו לקדוש ברוך הוא, אני, הנשמה אמרה לקדוש ברוך הוא, אני יודעת, אני לא צריכה לרדת. אני לא צריכה לנסוע לפינלנד. שם למעלה היא שמעה שיש את פינלנד. היא אמרה לקדוש ברוך הוא, אני לא צריכה לנסוע לפינלנד. אבל מה אני אעשה שיש נשמות שנוסעות לפינלנד ולא יכולות לצאת משם? אז יש נשמות שאמרו לקדוש ברוך הוא, נשמות שלא היו צריכות לנסוע, אמרו לקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים לנסוע לפינלנד. תוריד אותנו לעולם הזה, תשלח אותנו לפינלנד. למה אתם רוצים לזה, לעבור את כל המציאות הזאת? כי הנשמות האלה, זה נקרא סוד הצדיקים שקיבלו על עצמם ערבות על כל עם ישראל. קיבלו על עצמם להיות ערבים לכל נשמות ישראל, והם מבינים שאם הם לא יעברו את כל המציאות הזאת, לא שהם יחטאו, זאת אומרת, הם ירדו לתוך מציאות הרע, אבל יש להם את הכוח לעבור את כל זה בלי לחטוא. הם יורדים לכל המציאות הזאת, ואז רק בזכות זה שהם נסו לפינלנד, הם יכולים עכשיו להבין יהודי שהיה בפינלנד. כי אם הם היו נשארים בארץ, רק בתוך התלמוד תורה, רק בתוך הכולל, הישיבה הכולל, רק בתוך הקדושה, הם היו צדיקים גדולים מאוד. אבל יהודי שבא מפינלנד, הם לא יכולים להבין אותו. למה? הם לא מרגישים את המקום הזה. הם לא חוו את זה, לכן הם לא יכולים להושיט לו יד ולעזור לו. אבל ברגע שהצדיק קיבל על עצמו, ואמר לקדוש ברוך הוא, אנוכי ערבנו מידי תבקשנו. אני ערב לכל נשמות ישראל. זה רב רבי נתן מליקותי הלכות, שהצדיק אומר את זה. זה הצדיקים שהם כלליות נשמות ישראל, בשביל לעזור לנו הם מקבלים על עצמם את כל הירידה הזאת, את כל החוויות האלה, וכשהם חוזרים בחזרה מפינלנד, עכשיו הם יכולים לעזור לכל יהודי ויהודי לחזור בחזרה. מדוע? הם עשירים גדולים, הם נסעו לפינלנד, יש להם מטוס פרטי. אז כשהם היו שם, הם התחילו לאסוף אנשים, הם אמרו, אנשים, טיסה חינם לארץ, בואו תעלו על המטוס שלי, אני לוקח את מי שרוצה במטוס שלי, כמה אנשים? זה מטוס 5,000 איש, מי שרוצה טיסת חינם לארץ, הוא צדיק גדול, עשיר גדול, אז יש לו, הוא יכול, אם צריך הוא יביא עוד כמה מטוסים, הוא יכול להביא את כולם מפינלנד לארץ. מה זה הבחינה הזאת? הבחינה הזאת שמעצם הירידה של הצדיק לתוך המקומות האלה, הוא מעורר את כל נשמות ישראל, הוא מעורר את כל נשמות ישראל, וכמה שהוא מוכן לקבל על עצמו, יותר להיות בפינלנד, לעבור את כל המציאות שם, כך הוא יכול יותר לאסוף נשמות, להאיר לנשמות שמה, והוא מביא, הוא מחזיר אותם לארץ. דהיינו שהוא מאיר לנשמות שנמצאים, בעומק עומק הקליפות, הוא מאיר אותם ועוזר להם בעצם לעלות בחזרה, להתעורר בתשובה. וזה מה שקורה היום. כל המציאות של התשובה היום, כי יש צדיקים שקיבלו על עצמם את כל הירידה הזאת, בזכותם יהודי יכול לקום בתוך איזה מסיבה, בתוך איזה שיגעון של העולם הזה, ובתוך המקום הזה להתחיל לחפש את הקדוש ברוך הוא, לרצות, לשאוף, לחזור בתשובה. הם מאירים לנו את האור הזה. וזה מה שכתוב בגמרא, שרבי יהושע בן לוי פגש את אליהו הנביא, והוא שאל אותו, איכן נמצא משיח? איפה? אני רוצה לדבר איתו, יש לי כמה שאלות לשאול אותו, איכן הוא נמצא? אמר לו אליהו הנביא, שהוא נמצא בפתחה של רומי, יושב שם עם המצוראים, שם הלך לה, שאל אותו, איך אני אכיר אותו? מה, יש שם הרבה מצוראים, פעם מחוץ לעיר היו שבים הרבה מצוראים, רומי זה היה עיר גדולה, יש שם הרבה מצוראים, איך אני אדע? אמר לו, תדע לך, קודם כל הוא אחד מהמצוראים, תדע לך אחד מהמצוראים. אז הוא אמר לו רבי יהושע בן לוי, לאליהו הנביא, טוב, אז איך אני אדע מי זה? אז לא, אין עליו שלט משיח, אף אחד לא יכול לדעת. אז אמר לו ככה, אמר לו אליהו הנביא, כל המצוראים הרי זה פצעים בכל הגוף, אז יש להם תחבושות, וכל יום הם מחליפים את התחבושות. כשמחליפים את התחבושות, איך הם מחליפים? מורידים את כל התחבושות הישנות ושמים תחבושות חדשות. אבל משיח לא עושה ככה. יש הרבה תחבושות, כי זה כל הגוף. הוא מוריד תחבושת אחת ושם חדשה. מוריד תחבושת אחת ושם חדשה. אז בזה, לך תמצא את המצורה שעושה ככה ותדע שזה המשיח. שאל אותו רבי יהושע בן לוי, הוא לא הבין את זה, הוא אמר לו, למה? למה שהמשיח יהיה שונה בהחלפת התחבושות מכולם? אמר לו, המשיח כל רגע מחכה שהקדוש ברוך הוא יקרא לו לגאול את עם ישראל. אז אם הוא יחליף את כל התרבושות עד שהוא ישים את כולם ייקח הרבה זמן, אז הוא לא רוצה להשתעות את הזמן הזה, לכן הוא מוריד רק תרבושת אחת, אם במקרה אז הוא יקרא לו, אז יש לו רק תרבושת אחת לשים והוא ירוץ לגאול את עם ישראל.
זה דבר נורא, באיפה הוא צריך לבוא, לגאול אותנו, להיות מהמצורעים של רומי. כל זה, כמובן, אז זה סודות נוראים מאוד, סודות נוראים מאוד, שזה הנשמה של הצדיקים, שהם בחינת משיח, שקיבלו ערבות עלינו, צריכים לרדת למקומות של המצורעים. אומר הזוהר הקדוש, המצורעים זה פגם הברית, זה כל השיגונות של העולם הזה. הם צריכים לעבור, זה הבחינה שאמרנו בדרך משל, של הנסיעה לפינלנד, הם הופכים להיות מהמצורעים של הפתחה של רומי. בעצם ירידת הצדיקים האלה למקום הזה, מה התועלת, למה הם עושים את זה? הם נמצאים שם, הם יכולים להעיר לכל הנשמות. הם יעירים לכל הנשמות להתעורר בתשובה מתוך המקום הזה. עכשיו אנחנו לא יודעים, כי זה דברים נסתרים מאוד, אבל מה שאנחנו רואים, שפתאום מתחילים לחזור יותר ויותר, להתעורר בתשובה, כל זה בא מכוח הערת הצדיקים בנשמות שלנו. זה מאיר לנו, ואז אנחנו מקבלים את הכוח לצאת מהמקומות האלה. אז זה שלב ראשון. אגב, בשלב השני, ונראה את זה בהמשך הסיפור, שהבן אומר את זה, אחרי שאדם מקבל את ההתעוררות, הוא ברוך השם, הוא מתחיל להבין, יש אמת, יש את השם, רוצה להתקרב אליו. אבל אחרי כמה זמן, האדם פתאום עומד בפני מציאות, שהוא רואה, אני לא יודע מה לעשות, אני לא יודע איך להתקרב אליו. מדוע? כי זה שיש התעוררות זה דבר גדול מאוד. אבל, אמרנו, היצר הרע, חסיד ברסלב הראשון בעולם, הוא לא מתייאש מאף אחד, הוא לא הולך לעזוב אותך. זה שעכשיו התעוררת בתשובה, זה לא פותר אותך מאיזשהו מלחמה והתמודדות ודרך ארוכה מאוד של קושי, איך באמת לקיים את זה, הלכה למעשה, להתקרב לקדוש ברוך הוא יותר ויותר. כי אנחנו יודעים את זה, כולנו יודעים את זה, רואים את זה. אדם יכול ללכת חצי שנה והוא רבי שמעון בר יוחאי, במדרגה של רבי שמעון בר יוחאי. כל בוקר נץ, איזה אורות אינסופיים, אחרי חצי שנה, ברגע אחד, היצר הרע יכול לתת לו איזה מכה, הוא לא שם לב, הוא לא יודע שיש תרגילים חדשים, חצי שנה הוא התאמן במכון ג'יוג'יצו, היצר הרע, עושה לו תרגיל חדש, זרק אותו בחזרה, מיליון קילומטר אחורנית. צריך לדעת, זה מציאות העולם. אז אנחנו צריכים את העזרה של הצדיק גם אחר כך. ומכיוון שהוא היה במקום הזה, והוא יצא מהמקום הזה, אז לא רק שהוא יכול לעורר אותנו כשאנחנו נמצאים שם, אלא גם הוא יכול לגלות לנו את כל הדרכים, מה אנחנו צריכים לעשות כדי שנזכה לברר ולעבור את כל הניסיונות ואת כל הקשיים האלה, את כל הבירורים האלה. הוא מאיר לנו, זאת אומרת שהוא מאיר אותנו שם, מאיר אותנו מהשינה, ואחר מכן מאיר לנו את הדרך, איך נתנהג ומה נעשה כדי לחזור בתשובה שלמה. וזה נקרא שהוא מצא את הבת מלך העבודה של כל אחד מאיתנו. זה הבחינה השנייה של השני למלכות, שזה הצדיק הכללי, שהוא יודע. רבנו אומר, זה מובא בסיפורי מעשיות וגם בעלים לתרופה של רבי נתן, שם רבי נתן אומר, הוא ודאי שהצדיק יודע את כל הנשמות, ואת כל הירידה ואת כל התיקונים של כל הנשמות, ואת כל הדרכים מה שכל נשמה ונשמה צריכה לעשות. הוא יודע את הכל. רבנו חיים ויטל כותב על רבו, הארי הקדוש, הוא אמר, אם הוא היה חי עוד שנתיים, רבנו הארי הקדוש, הוא היה מחזיר את כל העולם בתשובה ומביא את הגאולה לעולם. רק משמיים לא נתנו לדבר הזה לקרות. ברוך אתה אדוני, שהכל נראה. ועכשיו, הוא יוצא לדרך לבקש את הבת מלך, השני למלכות, ורבנו מדגיש, והלך לבקשה, והיה מבקשה מאוד, זמן מרובה מאוד עד שמצאה. והיה הולך אנה ואנה זמן רב במדבריות, בשדות ובערים, והיה מבקשה זמן רב מאוד, והיה הולך במדבר וראה שביל אחד מן הצד. והיה מיישב עצמו, בשר שאני הולך כל כך זמן במדבר ואיני יכול למוצא, אלך בשביל הזה, אולי יבוא למקום יישוב, והיה הולך זמן רב, בשביל הזה מן הצד. נתבונן קצת בדברי רבנו, רבנו אומר, מלמד אותנו פה כמה וכמה נקודות. כמו שאמרנו, בסיפורי מעשיות, כל מילה זה תורות וסודות מאוד גדולים, כפי שרבנו בעצמו אמר. רבנו אומר, השני למלכות יוצא לחפש את הבת מלך. מצד הלשון שלנו, באמת היה יותר נכון לכתוב, היה מחפשה זמן רב, זמן מרובה, הלך במדבריות וחיפש אותה. שימו לב, רבנו לא משתמש בלשון של לחפש, במילה לחפש, אלא מה רבנו אומר? והיה מבקשה זמן רב, ולאחר מכן הוא חוזר.
הוא היה מבקשה זמן רב מאוד, וכן הלאה. כל פעם שרבנו רוצה לספר על החיפוש של השני למלכות, הוא לא אומר שהוא היה מחפש, אלא היה מבקש. לכאורה, יותר מדויק, אנחנו יכולים להבין שאפשר להסתדר בלשון גם עם זה, אבל יותר מדויק היה להגיד, היה מחפשה, היה מחפש אותה הרבה זמן. הרי אתה לא יודע איפה, היא עבודה, מי שמחפש או הולך אחרי עבדה, אז הוא מחפש את העבדה. לא נכון שאפשר גם להגיד את הלשון מבקש את העבדה, אבל יותר מדויק, מחפש את העבדה. אבל פה רבנו לא סתם שינה את הלשון, אלא רצה להגיד לנו כמה וכמה יסודות גדולים. פה הוא אומר לנו קודם כל, צריך לדעת, מה זה העניין של הבקשה? שבלי דרך הבקשה והתפילה לבקש מהקדוש ברוך הוא, בלי זה אי אפשר למצוא את הבת מלך. זה יסוד ראשון שרבנו מלמד אותנו, שצריך לדעת את הכלל הזה, שנכון, יש לנו ברוך השם תורה, יש לנו מצוות, יש כל מיני הנהגות שהתורה והצדיקים מלמדים אותנו, אבל היסוד של הכל, בלי תפילה, בלי ריבוי, של דרך התפילה, אדם לא יצליח. למצוא את הבת מלך צריך לדעת ללכת בדרך התפילה. רבנו, יש, כידוע, יש מחלוקת, האם תפילה זה מצווה מדאורייתא או מצווה מדרבנן. הרמב״ם כותב שזה מצווה מדאורייתא. הרמב״ן כותב שזה מצווה מדרבנן. מחלוקת. מה בדיוק הגדר של תפילה? רבנו אומר, בין אם זה מדאורייתא, בין אם זה מדרבנן, אני אומר על זה דבר אחר. תפילה זה המקל ההליכה של האדם היהודי. זה רבנו רוצה מאוד להעיר בנו את הנקודה הזאת, שנדע עד כמה גדול הדבר, איזה חשיבות גדולה יש לזה שאדם מתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. בשבתך בביתך ולכתך בדרך, אדם הולך לעבודה, אדם נוסע בדרכים, לא משנה, תתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. יש לך את החבר הכי טוב בעולם. אפשר להגיד, אדם יכול להגיד לקדוש ברוך הוא חבר? אנחנו יכולים להגיד, מצד מה? מצד שהוא קורא לנו. אחי ורעי, הקדוש ברוך הוא קורא לנו, אחי ורעי. מצד זה שהוא קורא לנו, אז אומר רבנו, תדע לך, יש לך את החבר ואת האח ואת החבר הכי טוב בעולם. מה, תדבר איתו, תספר לו מה עובר עליך, ושכל לך דברים טובים תדע גם להגיד לו תודה על כל דבר ודבר. זה יסוד, יסוד למעשה כללי. להתרגל, לשתף את הקדוש ברוך הוא בשיחה, בדיבור, על כל מיני דברים. רבנו אומר, על דברים קטנים, אתה יוצא שם מהבית, אולי לעשות עסק, בית כנסת, ללכת ללמוד, לא משנה, קנות משהו, אתה יוצא, אתה עומד על הפתח, תגיד לקדוש ברוך הוא, יהיה רצון שיהיה לי סייעתא דשמיא, תשמור עליי בכל מקום שאני הולך, שיהיה לי הצלחה בכל מה שאני הולך. קרה לך איזה דבר טוב, תגיד תודה, יש מישהו שנתן לך, אתה מתמודד עם איזה קושי, ספר את זה לקדוש ברוך הוא, תבקש ממנו שיעזור לך בדבר הזה. זה יסוד, זה למעשה הקרקע של האדם היהודי. אחר כך, לא, בזה לא הסתיימה העבודה שלנו, יש לנו עוד דברים לעשות בעולם הזה, כל אחד ואחד, לפי העניין שלו. אבל צריך לדעת, היציבות של הקרקע שלנו, זה כמה שאנחנו מתרגלים לדבר עם הקדוש ברוך הוא. לכן, רבנו תיקן את כל הגילה, את כל הדרך של ההתבודדות, שזה להתרגל, זה להביא אותנו, להשיב אצלנו ללב, שזה יהיה חלק מאיתנו, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, שזה יהיה חלק מאיתנו, שאם אדם פתאום ישכח כמה שעות לדבר, הוא בעצמו ירגיש שחסר לו, חסר לו הדבר הזה, לשתף את הקדוש ברוך הוא. מה זה עושה? אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, ללכות ברכות השחר על החיי, אומר רבי נתן, שהאדם שנוהג לדבר עם הקדוש ברוך הוא ולהתבודד, אז על ידי הדרך הזאת, לאט לאט נפרס, הקדוש ברוך הוא פורס את כנפיו, השכינה פורסת את כנפיה על האדם. אומר, זה הלשון של רבי נתן, אומר שם, ומי הוא זה אשר יעיז להתקרב אל אדם שנמצא תחת כנפי השכינה? מי יכול להתקרב לבן אדם כזה? כולם מפחדים, מפחדים מהשכינה, זה אור של השם. כנפי השכינה זה נקרא אור של השם. כל הסתרא אחרא מפחדת להתקרב למקום הזה, הם מפחדים מהאור הזה. ככל שאדם יותר מתרגל, הוא יותר נכנס לשמירה הזאת. ורק מדרך התפילה וההתבודדות, כמה אדם יכול לבנות סביבו חומות שישמרו עליו. אבל ברגע שאדם אין לו את הנקודה הזאת, אפילו הוא מתפלל 3 פעמים ביום, אבל בדרך כלל התפילות שלנו, ברוך השם שאנחנו מתפללים, אנחנו לא מתלוננים, אנחנו אומרים הרבה תודה לקדוש ברוך הוא, אבל איפה התפילות שלנו נמצאות, זה עוד שאלה. זה שאנחנו הולכים לבית כנסת, והדור שלנו כבר צריך לעשות סעודות הודיה כל יום,
שאדם זכה ללכת לבית כנסת. שכר פסיעות ודאי שיש פה. לפעמים כדאי ללכת לבית כנסת רחוק, להתפלל ספק אם יצאנו ידי חובה, לפחות הלך לו, זה שכר פסיעות. אז התפילות באמת הן מאוד מאוד גבוהות, אבל כמה קשה, רבנו, זו שיחה של רבנו, כמה יצר רע יודע כבר, הוא מחכה בבית כנסת, מחכה לנו בתפילות, הוא מכיר את הדרך הזאת, אתה יודע, שעות קבועות, שחרית, מנחה, ערבית, הוא כבר מכיר את כל זה. אז רבנו אומר, צריך דרך חדשה שהוא לא מכיר. זה לשון רבנו. רבנו אומר, ההתבודדות זה דרך חדשה. כל יום אדם עושה התבודדות. פעם עושה בשעה כזאת, פעם עושה ביום כזה, פעם במצב רוח כזה, פעם בבחינה כזאת. וגם כשאדם מתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, כל יום זה עניין אחר. היצר הזה מבלבל אותו. הוא לא יודע את הדרכים האלה. כך רבנו אומר. ואז האדם יכול להשיג על ידי התבודדות דברים גדולים מאוד, ובעיקר שמירה. האדם נשמר על ידי זה שהוא נוהג לדבר עם הקדוש ברוך הוא. לכן רבנו אומר, היסוד הראשון במהלך, בחיפוש של הבת מלך, והיה מבקשה. תבקש הרבה מהקדוש ברוך הוא שימצא לך את הבת מלך, בכל מקום שבו אתה נמצא. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, רבנו אומר פה, והיה מבקשה מאוד, זמן מרובה מאוד. והיה הולך אנה ואנה זמן רב, ובמדבריות ובשדות ובערים, והיה מבקשה זמן רב מאוד. אחר כך עוד פעם הוא חוזר על הזמן רב. אחורה, בתוך 4-5 משפטים, רבנו חוזר, בכל משפט אומר שהיה מבקשה זמן רב. רבנו מדגיש את העניין של הזמן רב. מה, מדוע רבנו חוזר על זה? עוד פעם ועוד פעם על הנקודה הזאת. לפני הרבה שנים, אמר לי הרב שלום מרוש, שרבנו רצה ללמד אותנו קודם כל, בנקודה הזאת של הזמן רב, רצה ללמד אותנו שאין כזה דבר בעולם קורס אדמו"רים מזורז. אין כזה דבר, זה צריך לדעת. כי יש היום, היום יש כל מיני מודעות ופרסומות, תעשה כך וכך, תוך 3 חודשים אתה כבר תהיה במקום אחר, עוד 6, עוד... יש הרבה פעמים, אדם חוזר בתשובה, מקבל אור גדול מאוד, אחרי חודשיים, לפי האור שהוא קיבל, אומר, זאת אומרת, זה עניין של עוד בין 6 עד 10 חודשים, ואני בעצם במדרגה של אחד מהאדמו"רים בדור, זה בשנה הראשונה, אחר כך זה כל פעם, יש, אני אעלה לעוד ועוד ועוד. אז רבנו אומר, אין כזה דבר במציאות. צריך לדעת, אין כזה דבר. ומי שאומר לנו, בתוכנו, שיש כזה דבר, זה יצרה. למה? כי הוא רוצה לשבור אותנו בזה. כי באמת, צריך לדעת, העולם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, ועד 120 שנה. נתן לנו פה את כל הזמן הזה כדי לעבור את הכל ולברר את הכל. וזה יסוד שמזה נבין. אדם לא יוצא מהמידות הלא טובות שלו, אדם לא יוצא מהתאוות שלו, אדם לא יוצא מהבלבולים והשיגונות שלו, לא בשנה ולא בשנתיים וגם לא ב5 וגם לא ב10 שנים. צריך לדעת. זה עבודת חיים. זה לא לצאת ממידה לא טובה, לצאת מאיזושהי תאווה, גם לצאת בשלמות, זה העבודה שאנחנו צריכים כל החיים שלנו לעבוד. והלוואי שנזכה לצאת ממידה אחת לא טובה כל ימי חיינו. זה מי שיוצא בדור שלנו מידה אחת לא טובה. בכל החיים שלו זה מהצדיקים הגדולים ביותר של הדור שלנו. זה, כי העבודה היא קשה. אנחנו רואים, היצר הרע עובד, ואם יש לאדם מידת הכעס, או יש לו מידת הגאווה, או איזושהי תאווה מתאוות העולם הזה, זה חוזר, והיצר הרע כל עוד פעם, ואחרי הרבה שנים, זה, המלחמה, העולם הזה זה מלחמה. זה אנחנו צריכים לדעת. זה מה שרבנו אומר. זה אי אפשר בזמן קצר למצוא את הבת מלך, להחזיר אותה הביתה, גמרתי את התיקון שלי, אני נשאר בעולם רק בשביל לעזור לאזור שלי, לעיר שלי, מסכנים, הם לא זכו עדיין, אז אני אשאר פה בשביל לעזור להם. זה צריך לדעת, רבנו אומר, רבנו בא להוציא לנו את הדמיון הזה, זה לא כך, זה שנים על גבי שנים. יש יהודי שסיפר לי, לפני כמה שנים היינו לומדים ביחד, אז הוא סיפר לי, והוא ברוך השם, זכה לחזור בתשובה, הוא בא ממקום מאוד מאוד לא פשוט, מאוד לא פשוט. זה אחד הדברים שיש לו, זה הוא ידוע, יש לו כוח לא מצוי. אם הוא נותן מכה לבן אדם, זה אפשר כבר לקרוא, להרים טלפון לא לאמבולנס, לישר לחברה קדישה. הוא סוכן. לא, משהו כזה לא, באמת לא רגיל, לא טבעי. ובעבר שלו, אף אחד לא התעסק איתו. אבל ברוך השם, זכה לחזור בתשובה, וחזר בתשובה, הוא חזר במסירות נפש מאוד גדולה. הוא, בגלל שיש לו כוחות גדולים מאוד, הוא צריך היה לעשות פעולות, הוא היה מספר לי, ולא להתפאר, הוא בגלל שמאוד לא, היה הולך בחורף, במשך שנים, בחורף כל לילה למעיינות קרים,
כדי לשבור את כל הכוחות של הגוף, הוא כולו גבורות, אש כזה, עשה שנים כזה עבודה של, הוא עבד, אבל היה לומד ומתפלל ומתבודד וטובל במעיינות, הכל כדי לעשות, כדי לשבור את כוחות הגוף שלו. וברוך השם, לאט לאט זכה קצת להתחיל ללכת בדרך טובה. לפני כמה זמן הוא סיפר לי, הוא אמר לי ככה, הוא אמר לי, תראה, אני נוסע עם הרכב שלי בדרך, בכביש, פתאום עובר לידי איזה נהג, חותך אותי בצורה, עושה עבירת תנועה מסוכן, סיכן את החיים שלי ושלו ושל כולם. אומר, טוב, בסדר, קורה, בן אדם לא שם לב וזה. הנהג הזה שעשה את כל זה, עוצר את הרכב, יוצא, אומר, מתחיל לקלל אותי בכאלה כללות. הרגת כמעט פה אנשים, ועוד אתה יוצא ואתה מקלל את האחרים. אמר לי, סיכך הוא סיפר לי, הוא אמר לי, תשמע, יצאתי מהאוטו, שאני יודע שזהו, אני הולך להעביר אותו, לעשות לו את התיקון הכללי. זה אני חסיד ברסלב, אני הולך לזכות את היהודי הזה שלא יודע שיש תיקון הכללי, אבל לעשות לו תיקון הכללי. אומר, אני הולך לקראתו, עכשיו, אומר, אם אני תופס אותו, במכה אחת הוא מת. זה ככה, זה לא גוזמה. זה סכנת נפשות ממש. אומר, אני הולך, ואני יודע שאני הולך עכשיו לעשות לו את התיקון הכללי. אומר לי, באמצע הדרך, אומר, אז היה כמה, 20 מטר, אומר לי, אחרי 20 מטר, אומר, איזה סייעתא דשמיא הקדוש ברוך הוא, העיר לי ואמר לי, תגיד, אתה השתגעת? אתה הולך להרוג בן אדם. אומר, יצאתי מהרכב על דעת זה, שאני הולך להרוג אותו. אין תשובה, אין תיקון אחר לבן אדם הזה. גם אתה עושה, ירשת וגם רצחת, גם כזאת עבירה, וגם אתה ככה מתנהג. אומר, לולי שהקדוש ברוך הוא הציל אותי באותו רגע, אומר, ידעתי, אני הולך להרוג אותו. אומר, איך שפתאום הקדוש ברוך הוא נתן לו מחשבה, מה, השתגעת, אתה הולך להרוג בן אדם? בסדר, לא התנהג בסדר, עוד לא הורגים על כזה דבר. אומר, פתאום הסתובבתי, נכנסתי במהירות לתוך הרכב, פשוט ברחתי משם. הוא חשב שברחתי ממנו, הוא לא יודע שברחתי בעצמי. ממני פחדתי, לא פרדתי. אז למה הוא סיפר לי זה? אמר לי, תראה, שנים של תפילה, של התבודדות, של מעיינות, באמצע החורף, אומר, ברגע אחד, אומר, ברגע אחד תראה לאן הגעתי. הלכתי להרוג בן אדם. אומר, בשנייה אחת הלכתי להרוג בן אדם. אז דיברנו על הנקודה הזאת, שמפה למדנו את זה כסיפור, למדנו את זה כדבר תורה. מה ללמוד? זה מה שרבנו אומר, כמה אדם עובד, ועוד פעם זה חוזר, ועוד פעם מתקיף אותו, וצריך לדעת לא להתפעל מזה. כל הנקודה שרבנו מלמד אותנו מזה, תדע, אל תיפול בדעתך שתראה יום אחד את היצרה פתאום מתגבר עליך בכוחות שאתה לא יודע מאיפה יש לו. אני הכרתי אותך, הבן אדם אומר ליצרה, הכרתי אותך, לא עד כדי ככה היית. היצרה אומר לאדם, אתה יודע איפה הייתי עד עכשיו, הלכתי לעשות קורסים. הלכתי להתמחות בכל מיני שיטות של קרב מגע אישי. מה שהכרת אותי לפני שנה, זה לא, זה היום זה כבר עידן אחר לגמרי. זה לא, אז הייתי עוד צעיר, עוד לא בלוסה. וזה צריך לדעת. הייתי, מובא באחד הספרים, הייתי נקודה מאוד יפה, שכתב על זה, אצל מלאכים, המלאכים לא מתעייפים. עייפות יש בעולם הזה, אצל המלאכים. נזכור, הוא מלאך, הוא לא בן אדם, הוא לא מתעייף. היצרה לא מתעייף. והקדוש ברוך הוא מנסה אותנו עוד פעם ועוד פעם, אז זה מה שרבנו אומר, תדע לך, היה מבקשה זמן רב, זמן מרובה, זה הולך על כל אחד מאיתנו, כל אחד ואחד מאיתנו, שלא ניפול בדעתנו, ולא נתפעל מזה, שכל כך הרבה זמן עובר, ואדם אומר, תשמע, אבל לא התקדמתי כחוט השערה. לא, זה לא נכון. האדם לא יודע אם הוא עולה, אם הוא יורד, אם הוא יתקדם, או אם הוא נוסוג. זה לא משהו שאנחנו רואים בעיניים ומבינים. מה צריך לדעת כלל? כלל, שמעתי את זה לפני שנים מהרב ברלנד שליטה שאמר, ברגע שאדם נלחם, ולא אמרנו מצליח, אלא נלחם, ברגע שאדם נלחם, הוא מנצח. זה היסוד של הכל, צריך לדעת. אם אתה אדם מצליח או לא מצליח, זה לא בידיים שלנו. יש סייעתא דשמיא, אדם יצליח. הקדוש ברוך הוא ייקח מאיתנו את הסייעתא דשמיא, אז אנחנו, והוא יכול מכפר עוון, איפה אנחנו יכולים למצוא את עצמנו. זה ברגע אחד זה קורה. וגם זה לא אומר באמת, זה לא אומר באמת אם האדם באמת עכשיו בעלייה או בירידה. אלא כל הנקודה היא מה הרצונות הפנימיים שלך, מה השאיפה שלך, והאם אתה מוכן להילחם. כי ברגע שאדם יש לו רצונות והוא מוכן להילחם, אולי עכשיו כל המלחמה שלו זה רק להזיז את הכוס מפה לפה, כי אין לו יותר כוחות. אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני מזיז את הכוס לכבודך, זה מה שאני יכול לעשות כרגע. אבל הוא רוצה, הוא משתדל, מה שהוא יכול הוא עושה, זה נקרא שאדם נלחם. ברגע שאדם נלחם, הוא מנצח. זה היסוד, זה דבר מאוד עמוק.
לא, העיניים שלנו לא רואות דברים נכונים. לפעמים נדמה לאדם שהוא בעלייה רוחנית מאוד גדולה, ולא בטוח שאתה בעלייה רוחנית. אולי אתה עכשיו לא בירידה לכל היותר. לפעמים נדמה לאדם שהוא בירידה, והוא לא יודע שהוא בעלייה גדולה. מדוע? כי הכל הנקודה הולכת על משהו בפנימיות הנשמה והנפש של האדם, זה באמת העלייה או הירידה של האדם. לא מה שהעיניים שלנו רואות. ידוע, יש ספר שנקרא ימי פנחס. זה סיפור על חייו של אחד מגדולי תלמידי הבעל שם טוב, רבי פנחס פיקוריץ. באחד המהדורות של ימי פנחס, יש הקדמה מרבי פנחס בעצמו. הוא סיפר את זה. שם הוא כותב שיום אחד הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא, בתפילה, אמר לו, תראה לי את כל הימים הטובים שלי בעבודת השם. תגלה לי, מה זה נקרא, מתי זכיתי לעבוד אותך בימים טובים? הוא ביקש, רצוני רב יעשה, הוא היה צדיק מאוד גדול, היה נקרא בין השניים, שלושה תלמידי הגדולים ביותר של הבעל שם טוב. אז באמת משמיים קיבלו את הגשת שלו, ככה הוא כותב. אומר, ויראו לו שכל הימים שהוא ראה אותם הכי חשוכים והכי ירודים, זה היו הימים הכי מהירים בעבודת השם. עולם הפוך היינו. זה, לכן חזל אומרים, זה אלמא דשיקרא. זה, שאלו את בנו של רבי יהושע בן לוי, הוא עלה למעלה, ראה קצת דברים וחזר, שאלו אותו חכמים, מה ראית? הוא אומר, עולם הפוך ראיתי. שמה ברוחניות האמיתית, זה לא מה שהעיניים שלנו רואות. ולכן הצדיקים מלמדים אותנו את היסודות ואת הנקודות האמיתיים. לכן אומר פה, אומר, אבנו אומר, תדע לך זה הרבה זמן, אבל כל עוד, תדע לך, כל עוד אתה רוצה, משתדל, עושה את מה שביכולתך, בשמיים אתה נקרא מנצח. לא מה שקורה בעולם הזה, זה לא מה שנכתב למעלה. מה שנכתב למעלה, הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות וכליות, הוא רואה את הלב, הוא רואה את הפנימיות של האדם היהודי. ולפעמים יש אדם שיש לו יצרה מאוד גדול. אז הוא באמת, אז אתה תראה אותו, לא הכי, בוא נגיד ככה, בלשון מאוד עדינה, לא הצדיק הכי גדול במדינת ישראל. אתה תראה אותו. רק מה? אתה לא יודע איזה יצרה יש לו. אתה לא יודע עם מה הוא מתמודד. כי יצרה זה בפנימיות. אתה לא יודע עם איזה מלחמות יש לו. אז אתה יכול לראות אותו עכשיו לא הכי מוצלח שבעולם, ואתה לא יודע שבשמיים הוא יותר צדיק מאיזה צדיק שבדור. למה? כי אין לו את היצרה שלו. זה, איפה זה כתוב? זה כתוב בהרבה ספרים. רבנו אריה הקדוש כותב את זה בשער הגלגולים במפורש. שער הגלגולים, שזה, אמרנו קודם, שהיחידי שגילה מסודות הנשמות, מהיחידים, עוד שעוד קצת, זה רבנו אריה הקדוש, ובעיקר בספר הזה שער הגלגולים. זה דברים נוראים מאוד, מה תורה משמיים, כל הספר הזה שער הגלגולים. אומרת, כל הגלגולים של כל הנשמות, של צדיקים נוראים, מה הם באו לתקן בעולם. שם יש שם שיחה, בתוך שער הגלגולים, אז הוא אומר שם לתלמיד שלו, לרבנו חיים ויטל, אומר לו, ודע שכל העבירות שאתה עושה, מעניין איזה עבירות היה לרבנו חיים ויטל, אבל לפי בחינתם זה נקרא עבירות. הוא אומר לו ככה, בלשון הזאת, אומר לו, אין הקדוש ברוך הוא מחשיב לך את העבירות האלה. הוא התפלא, המערכו, רבנו חיים ויטל, התפלא, מה זה לא מחשיב לי את העבירות? אומר לו, למה? כי הקדוש ברוך הוא יודע ששורה עליך כזה יצרה גדול, ולא אתה עושה את זה, אלא הם, הקליפות האלה עושות את הדבר הזה. לכן הקדוש ברוך הוא יודע שאתה זכאי, ולא מאשים אותך בזה. ומיד הוא אומר לו, וכן היה אצל דוד המלך, שהגמרא אומרת, שאול באחד ועלתה לו, דוד בשתיים ולא עלתה לו. כוונה של הדברים, הגמרא אומרת, שאול עשה טעות אחת, איבד את המלוכה. דוד שתי טעויות לא איבד את המלוכה. אומר רבנו אריה הקדוש, מה זה הקדוש ברוך הוא? מה זה פרוטקציה של דוד אצל הקדוש ברוך הוא? אומר, לא, זה לא פרוטקציה. אלא הקדוש ברוך הוא ידע שלדוד יש כזה יצרה גדול, ששתי העבירות האלה, אין הקדוש ברוך הוא מחשיב לו את זה כעבירות. לכן הוא לא איבד את המלוכה. כל זה, מה שעכשיו אמרנו, כמעט מילה במילה, לא דברים שלנו. דברי רבנו אריה בספר שער הגלגולים. אז זה, לכן אנחנו צריכים לדעת, אנחנו עלינו מוטל לעשות את שלנו. וברגע שאנחנו עושה את שלנו, כוונה ברצונות, בדיבור, בהשתדלות, כל אחד יעשה את מה שבידו, כל עוד אתה נמצא במקום הזה, וגם יכול להיות שיש ימים שבאמת אתה לא יכול לעשות הרבה. זה דיבורים מפורשים של רבי נתן, אתה לא יכול לעשות הרבה, אבל אתה רוצה, אתה לא שוכח את הקדוש ברוך הוא. תדע לך שהכל מצטרף להיות ניצחון אחד גדול. זה היסוד מאוד גדול שרבנו מלמד אותנו בדבר הזה. אז זה הנקודה השנייה, היה מבקשה זמן רב זמן רב מאוד. והיה הולך במדבר, וראה שביל אחד מן הצד. והיה מיישב עצמו, בשל שאני הולך כל כך זמן רב במדבר, ואיני יכול למוצאה,
אלך בשביל הזה, אולי יבוא למקום יישוב, והיה הולך זמן רב בשביל הזה. כמו שאמרנו, כל דבר, כל פרט, רבנו מרמז, רמז מאוד גדול. מובא בספרים הקדושים, זה הזוהר ורבנו ארי, ועוד ועוד הרבה ספרים, כותבים את זה, שבאמת, לכל אדם יהודי יש את הדרך ואת התיקון הפרטי והמיוחד שלו. ולא, לכן כשם שפרצופיהם שונות, כך דעותיהם שונות. כוונה, בעומק הדבר, זה כל אדם יהודי זה נשמה בפני עצמו. ולכל אחד יש לה את הדרך הפרטי והמיוחד שלה, שלשם כך היא באה לעולם. והמעלה הגדולה ביותר, בהתחלה אדם לא יכול בכלל לחשוב מה הדרך הפרטית שלי. בהתחלה זה, קודם כל תלך בדרך הכללית. ויש, הולכים מן הכלל אל הפרט. קודם כל, הדרך הכללית זה התורה. זה דרך התורה, זה דרך המצוות, תתרגל להיות יהודי וכפשוטו שומר תורה ומצוות. אבל כשאתה הולך בהתקשרות עם הצדיק, מה שאמרנו קודם, ובתפילה ובהתבודדות, זה הבחינה שלאט לאט מביאים את האדם מן השמיים, זה לוקח זמן, אבל מסייעים לאדם מן השמיים, בפרט אם האדם רוצה את זה ומבקש את זה, מסייעים את האדם שיבוא לדרך הפרטית והמיוחדת שלו. והעיקר התיקון של האדם בעולם הזה שיזכה לדעת מה התפקיד שלי בעולם ולעשות את התפקיד הפרטי והמיוחד שלו. והיו צדיקים גדולים מאוד שהיו מתפללים הרבה לקדוש ברוך הוא. אפילו בספר מגיד מישרים של רבי יוסף קארו, בעל השולחן ערוך, הוא כותב שם, הוא כותב סיפורים שרבי יוסף בעצמו כתב את זה, רבי יוסף קארו. מרן בעל השולחן ערוך מגדולי הפוסקים של כל הדורות. אז הוא כותב שם בספר כמה הוא היה מתפלל לקדוש ברוך הוא שיזכה לעשות את התיקון הפרטי והמיוחד שלו. רואים, אפילו אצל גדולי הצדיקים, גם הם רצו לדעת וביקשו לדעת מה התיקון שלהם. איך אדם יכול לזכות לזה? אז הבן אומר, והיה הולך במדבר, ואמר, וראה את השביל אחד מן הצד. ואמר, בשביל שאני הולך כל כך זמן רב במדבר, אז אלך בשביל הזה. המדבר מרמז, זה דברי הזוהר הקדוש, הזוהר מביא את זה בפרשת שמות, משה רואה את צאן יתרו אחר המדבר. אומר הזוהר הקדוש אומר, מה זה אחר המדבר? אחר המדבר. משה רבנו כפשוטו היה רואה צאן של יתרו. אבל מה הוא היה עושה כשהוא היה רואה צאן? כל הזמן היה מדבר עם הקדוש ברוך הוא. זה סוד המדבר. לכן מדבר זה לשון דיבור. השורש של הדיבור. זה הכל, לא נברא בעולם המדבר רק בשביל התבודדויות. בשביל זה נברא המדבר. אז משה רבנו היה הולך במדבר, והיה מדבר עם הקדוש ברוך הוא. אומר רבנו, שאדם הולך זמן רב במדבר, מה זה במדבר? הכוונה בדיבורים, עם השם, בהתבודדות, בתפילה, מבקש מהקדוש ברוך הוא את האמת, יום אחד אדם יתחיל לראות את השביל אחד מן הצד. השביל אחד מן הצד, זה השביל הפרטי של האדם, שלכל אדם יש שביל פרטי ומיוחד שלו, זה נקרא השביל אחד מן הצד, זה הדרך התיקון הפרטית והמיוחדת של כל אדם. ובאמת, מאוד קשה לדעת את זה, מאוד מאוד קשה לדעת, כל אדם קשה לו מאוד לדעת, מה התיקון הפרטי והמיוחד, מה הוא צריך לעשות לשם מה הוא בא לעולם. זה אפילו, כמו שאמרנו קודם, אפילו צדיקים גדולים שהיו קדושי עליון, עדיין לא ידעו מה התיקון הפרטי והמיוחד שלהם. אבל אומר רבי נתן בנקודי הלכות, שאחד הדברים שאנחנו כל כך מודים לקדוש ברוך הוא, המילים האלה, אשרינו שזכינו להתקרב לרבנו, זה מילים של רבי נתן. רבי נתן הוא הראשון ששר את השיר הזה, אשרינו שזכינו להתקרב לרבנו. אז אומר רבי נתן, שאחד המתנות הגדולות שאדם מתקרב לצדיק, זה שהצדיק יעזור לו ללכת, להגיע אל השביל אחד מן הצד. כי זה כלול עכשיו במה שאמרנו קודם. כל אחד, השביל הפרטי שלו, זה המעשה, זה העבדת הבית מלך. הצדיק מצא את כל השבילים של כל נשמה. ברגע שאנחנו מגיעים לצדיק, הצדיק מתחיל להוליך אותנו בשביל המיוחד והפרטי שלנו. באמת, זה דבר שאנחנו לא יודעים. כתוב, זה רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, כתוב על הפסוק, רחל מבכה על בניה כי איננו. אז רבי נתן מסביר, מה זה מבכה על בניה כי איננו? שבניה של רחל, רחל זה יסוד השכינה, ובניה זה אנחנו. אז היא מבכה, השכינה מבכה זה שאנחנו לא נמצאים, איננו בדרך, שלא כל אחד נמצא בדרך הפרטית והמיוחדת שלו. אז זה צער השכינה, זה גם אומר רבי נתן. והצדיק הוא מוליך, הוא מתחיל לאט לאט להוליך את האדם בדרך הפרטית והמיוחדת שלו. יש מעשה ידוע שהיה בזמן הבעל שם טוב,
שיום אחד הגיע לבעל שם טוב, רב אחד, הוא היה, הכוונה הרב, היה מורה הוראה, רב של כמה עיירות, והוא שמע מהבעל שם טוב, הוא היה תלמיד חכם, אבל הבעל שם טוב זה קודש הקודשים, הוא בא לבעל שם טוב, ואז הוא התבטא לבעל שם טוב, הוא שאל את הבעל שם טוב, מה התיקון שלי? הבעל שם טוב אמר לו, התיקון שלך להיות עגלון, לעזוב את הרבנות, לך תהיה עגלון, זה התיקון שלך. אז הוא הלך והוא קיים את דברי הבעל שם טוב, הוא עזב את הרבנות והלך להיות עגלון. אז הבעל שם טוב אמר לתלמידים שלו, איזה סייעתא דשמיא שהוא הסכים לדבר הזה, אחרת לא היה יכול להגיע לתיקון שלו בשום פנים ואופן, אותו רב. אז זה דוגמה עד כמה הדברים נסתרים, עד כמה הדברים נסתרים מאיתנו. מה הלכה למעשה, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לזכות ללכת בשביל אחד מן הצד, והשביל אחד מן הצד, הבן אומר, והיה הולך זמן רב בשביל הזה. זאת אומרת, זה לא שאדם יודע וזה ביום אחד מסתדר, זה לא כך. כשאתה מוצא את השביל, שמה, אתה, הרבה יש לך ללכת בשביל הזה, אבל אתה כבר נמצא בדרך התיקון הפרטי שלך. מה למעשה, הלכה למעשה, מבחינתנו לזכות ללכת בשביל אחד מן הצד? אז יש שלוש נקודות שיסודיות בדבר הזה, שהן מעוררות סייעתא דשמיא לאדם שיגיע לשם. הנקודה הראשונה זה ההתקשרות עם הצדיק, שברגע שאדם זוכה להתקשר עם הצדיק, אז הנשמה של הצדיק לאט לאט מהירה לנו את זה. הנקודה השנייה זה המדבר, המדבר, ההתבודדות, התפילה, ובפרט שאדם צריך כל יום, כל יום להגיד לקדוש ברוך הוא, הורני השם דרכך, הלך בעמיתך. לבקש, דוד המלך, מלך המשיח, מלכה משיחה, הוא כותב בתהילים, שהורני השם דרכך, הלך בעמיתך, הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, שיזכה ללכת, לדעת את האמת וללכת באמת. אז ודאי שאנחנו ודאי צריכים לבקש את הנקודה הזאת. כל יום שאדם יגיד לקדוש ברוך הוא, תעזור לי לא לטעות, תעזור לי ללכת בדרך האמת. אז זה הנקודה השנייה, זה הדיבור, התפילה. והנקודה השלישית, שזה גם סייעתא דשמיא מאוד גדולה בדור שלנו, זה העניין של שיחות חברים. מאוד מאוד חשוב אם לאדם לראות שיש חברים שמדברים ביחד, מאמונה, מהעצות של הצדיק, מהנקודה של הצדיק. ברגע שמדברים ביחד, זה הערה רוחנית מאוד גדולה. לפעמים, והיום אנחנו רואים את זה, ברוך השם, אנחנו מקבלים, הרבה פעמים כולנו מקבלים מהשיחות חברים יותר מה שמקבלים, מדברים עם הצדיק הכי גדול. יש סייעתא דשמיא מיוחדת בדבר הזה, בעניין של השיחות חברים. איש לרעהו יאמר חזק, מדברים מהנקודה הזאת, מבררים, ואז בתוך זה רואים בסייעתא דשמיא מאוד גדולה מתבררים דברים עצומים. זה ממש כמו רוח הקודש לפעמים. יש כמה חברים, שניים, שלושה, אולי קצת יותר, ומדברים ביחד, ממש מגיעים להשגות. זה תיקון גדול מאוד לדור שלנו. זה תיקון מאוד מאוד גדול לדור שלנו, העניין של שיחות חברים. לכן כל מי שיכול למצוא חברים טובים, שאפשר לדבר איתם ביחד, בעניין הצדיק, ואמונה, ויראת שמיים, והעצות, ולברר את זה ביחד, עצם העובדה שמדברים ביחד, זה התיקון, זה עשייתא דשמיא. באמת, יש בזה סוד מאוד גדול, למה זה כך? ובדורות שלנו זה התגלה בצורה מאוד מאוד חזקה, הרבה הרבה מאוד, גם אני יכול להגיד מעצמי וגם הרבה אומרים את זה, אם לא היה את החבר לדבר איתו, אני לא יודע אם הייתי מחזיק מעמד, לא כיהודי, כגוי, אני לא יודע אם הייתי מחזיק מעמד בכלל בכדור הארץ, אני לא יודע אם לא הייתי לוקח כנפיים ואף מפה מרוב מה שעובר על כל אחד ואחד. ורואים מהשיחות חברים יש התחזקות עצומה, כמעט בגדר לא טבעי. אז יש בזה נקודה מאוד עמוקה, יש בסוד בדבר הזה, למה זה כך? זה, נגיד את זה ממש ככה במשפט אחד. יש תיקון שהזוהר ורבנו ארי ושאר המקובלים מאוד מרבים לדבר על זה בתורת הסוד, שזה נקרא תיקון ניצוצות נשמות קין והבל. והדור הזה, רבנו ארי, יש לו הרבה כוונות והרבה סודות על תיקון ניצוצות קין והבל. אנחנו נוטלים חלק בתיקון הזה. יש בזה הרבה היבטים, אבל אנחנו נותנים חלק בתיקון הזה. הבעיה הגדולה שהייתה בין קין לאבל, מה הייתה? שאבל לא רצה לשתף את קין בעבודת השם. קין הוא כולו אש גבורות, קם הרג אותו. לא הורגים על כזה דבר. היית צריך לדבר איתו, היית צריך להסביר לו שאתה רוצה להתחזק, ורד שמיים, הוא כנראה לא הבין אותך מה שהיה שם. אבל זה היה במקום מאוד רוחני גבוה. צריך לתקן את זה. אחד התיקונים של השיחות חברים זה מתגנים את הפגם של קין והבל. כי אנחנו צריכים לתקן את הניצוצות של קין והבל.
יש רבנו ערים מלמד אותנו כוונות מיוחדות על תיקון ניצוצות קין ואבל. אז העניין של השיחת חברים, זה מגיע עד לתיקון קין ואבל. זה הנקודה, הם רבו. הם במקום לשבת ביחד ולדבר ביחד בהתחזקות, בעבודת השם, הם רבו אחד עם השני, מי ישלוט פה, מי ישלוט פה. עכשיו אתם נבראתם, נולדתם בגן עדן. קין ואבל נולדו בגן עדן, הם היו נביאים, גם קין, גם אבל היו נביאים. זה לא אנשים פשוטים, זה אנשים, אין לנו שום השגה בקין ואבל, צריך להבין. אנחנו מדברים עליהם כבני אדם, הם בני אדם, אבל המקום הרוחני שלהם היה מאוד מאוד גבוה. הפגם שלהם היה זה שלא יכלו להתאחד ביחד, להרגיש את האחווה, את הקשר, את האהבה שיש ביניהם. לכן היום צריך לתקן את זה, השיחות חברים זה אהבת ישראל, זה אהבה של בין אדם לחברו, זה תיקון עצום מאוד, תיקון נורא מאוד לבחינה הזאת של קין ואבל. לכן השלוש נקודות של השביל מן הצד, זה כמו שאמרנו, זה ההתקשרות עם הצדיק, התבודדות, תפילה, דיבור עם השם והשיחות חברים. והיה הולך זמן רב במדבר, אולי נעצור פה, נגיד משהו שבעניין שלנו, אבל קצת מפרשת השבוע, שבת האחרונה, אחד הדברים, אדם, כמו שאמרנו, אדם הולך במדבר, גם הולך בשביל, האחד מן הצד שלו, יש הרבה ניסיונות גם אחר כך, גם אחרי שאדם הולך בשביל מהצד, זה עוד לא נגמר, זה רק מה, הוא הולך בכיוון הנכון, אבל גם בכיוון הנכון יש הרבה ניסיונות. רואים, אברהם אבינו, זה השביל אחד מן הצד, איפה זה מתחיל? בפרשת לך לך. אתה הולך באור כסדים, זה בבל, עברת לחרן, אחרי שנים של חיפוש, של עבודת השם, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לך לך, מארצך ומולדתך, מבית אביך, אל הארץ אשר אראך, אל הארציות, אל הדרך של הארציות, שאני הולך להראות לך. זה השביל מן הצד. לכן אברהם אבינו מתחיל ללכת דרך חדשה לגמרי, בלך לך. וזה המסע לארץ ישראל, וכל הניסיונות בארץ ישראל, כל העבודה שלו, זה הכל הבחינה של השביל אחד מן הצד. אחרי 9 ניסיונות, חז"ל אומרים 10 ניסיונות הקדוש ברוך הוא ניסה את אברהם אבינו. הניסיון העשירי זה היה הניסיון הקשה ביותר, זה ניסיון העקדה. זה התחיל בלך לך, ועכשיו זה נגמר בלך לך. לך לך אל ארץ, אל הר המוריה, ועליהו לקח את בנך, את יחידך, את יצחק אשר אהבת, לך לך לארץ המוריה ועליהו לעולה, על אחד הערים אשר אראך. אז זה מתחיל בלך לך ומסתיים בלך לך. אז הקדוש ברוך הוא מצווה לאברהם אבינו, אומר לאברהם אבינו, אברהם, קח את יצחק, תעלה אותו לקורבן על אחד הערים. אז לקח אותו, אומרים שאברהם אבינו לקח את יצחק, הלכו שניהם. צריך לזכור, בין כמה היה אברהם ובין כמה היה יצחק בזמן העקדה. אברהם היה בן 137, יצחק היה בן 37. כבר בחור, כבר בן אדם, כבר בן אדם. יצחק הבין שאברהם לוקח אותו להיות קורבן עולה. ובפרט בשעה שאברהם לקח את יצחק, שם אותו על גבי המזבח, זה לא פשוט. אם יצחק היה מתנגד, אברהם לא יכול לעשות שום דבר. רואים, יצחק הסכים לגמרי. הסכים להישחט על גבי המזבח, בשלמות גדולה מאוד, בשלמות הלב. גם הובא בחז"ל, הנקודה הזאת. לכאורה, יש שאלה שמתעוררת על כל זה, שהזוהר שואל את זה, ועוד כמה וכמה מהמפרשים שואלים את השאלה הזאת. כל הניסיון של העקדה, בכל הספרים אנחנו רואים שזה נחשב שמי עמד בניסיון העקדה, תמיד על מי אנחנו מחשיבים את ניסיון העקדה? אברהם אבינו. הניסיון העקדה נקרא ונחשב ניסיון של אברהם אבינו. הזוהר הקדוש שואל את השאלה, מדוע אתה לא מחשיב גם את יצחק? הוא הסכים להעקד על גבי המזבח, מה זה דבר פשוט? זה ניסיון עצום מאוד להסכים להעקד על גבי המזבח. למה הניסיון הזה לא נקרא גם על שם יצחק? זה שאלת הזוהר, ועוד מפרשים שואלים את זה. יש שתי תשובות לדבר, מדוע ניסיון העקדה נקרא על שם אברהם ולא על שם יצחק. נראה את שתי התשובות האלה. התשובה אחת אומר הזוהר הקדוש, ומשתי התשובות לומדים יסודות מאוד גדולים. הזוהר הקדוש אומר, ידוע שמידתו של אברהם אבינו זה חסד, ואילו יצחק מידתו זה גבורות. צריך להבין מה הכוונה מידתו של אברהם זה חסד ושל יצחק זה גבורות. מה כוונת הדברים? הזוהר הקדוש אומר שכל אדם ואדם יש לו שורש נשמה.
ובכלליות, יש בזה פרטיות, אבל בכלליות, הרוב הנשמות מחולקים או מהחסדים או מהגבורות. יש בזה כמובן עוד בחינות, הכוונה קצת חסדים, הרבה גבורות, וכן הלאה, אז יש כל מיני בחינות של זה, אבל הנשמות, שורשי הנשמות זה מהחסדים והגבורות. תכונות האדם מאוד מאוד נקבעות על ידי השורש של האדם. אם האדם מצד מידת החסדים, בטבעו תמיד יהיה ללכת בדרך החסד. יהיה מריבה, תמיד הוא רוצה לפתור את המריבה בדרכי שלום. הוא יראה בן אדם בצרה, תמיד, הנטייה הטבעית שלו תמיד יהיה לעזור לשני. למה זה מידתו? מצד שני, ממידת הגבורות, תמיד הוא יהיה גיבור. ויש גיבור לטובה. איזהו הגיבור, איזהו הגיבור, הכובש את יצרו. הגבורה שבקדושה, זה יהיה לו כוחות גדולים מאוד כנגד היצרה. האנשים שמצד הגבורות קמים חצות, שוב, עושים, יש להם כוח מהבחינה הזאת. יש טוב בגבורות וטוב בחסדים, יש רע בגבורות ורע בחסדים. הכוונה, הטוב והרע זה לא אם זה גבורות וחסדים. איך אנחנו משתמשים בתכונות שלנו? אפשר להשתמש בתכונות האלה לטובה, וחלילה גם לצד השני. אבל כל הנשמות מחולקות לחסדים וגבורות. אומר הזוהר הקדוש יסוד מאוד גדול, אומר אברהם אבינו מכיוון שהוא ממידת החסדים אין דבר יותר קשה לו בטבעו, במהותו, לקחת לעשות כזה דבר, לקחת סכין ולשחוט את יצחק, זה ההפך הגדול מאוד מאוד של תכונותיו, של שורש הנשמה שלו, ואילו יצחק, אומר הזוהר הקדוש, מידתו זה הגבורות, גבורות זה מסירות נפש, יצחק אומר קל לו לעלות על גבי המזבח ולעקד, זה אדרבה, הוא אומר לאבא שלו, אבא תשחט אותי, אל תוותר, שומע את המלאך, אל תשלח ידך לנער, יצחק בצער, הוא כבר כל כולו בתוך השחיטה, למה? הגבורות זה אש, אז הוא בוער, הוא בוער, הוא בוער להישרף לקדוש ברוך הוא, הוא רוצה את זה, זה מטבעו. אומר הזוהר הקדוש, הזוהר הקדוש אומר, מכיוון שהניסיון הזה, הפך מידתו של אברהם אבינו, לכן לאברהם יש ניסיון וליצחק הניסיון בדבר הזה. כך אומר הזוהר הקדוש. מכאן לומדים יסוד מאוד גדול, שכל אדם ידע, לפעמים אדם יש לו קשיים באיזה עניין מסוים. איזה עניין מסוים יש לו קשיים גדולים. הוא מספר לחבר שלו, או למישהו שהוא מכיר, אולי לרב שלו, ואומרים לו, מה, זה קשה? מה קשה לך בדבר הזה? זה מה, בקלות אני עושה את הדבר הזה. אתה עושה את זה בקלות. לך, מה שיהיה הכי קל לך, אתה לא יודע איזה קשיים הוא עובר. למה? כי תכונותיו מנוגדות לדבר הזה. לכן, אל תדוד את חברך עד שתגיע למקומו, כי אתה לא יכול לדעת מה באמת כל אחד ואחד עובר, כי אתה לא יודע מה תכונות נפשו. הקושי זה לא מה שהעיניים רואות, זה חיצוניות. אלא הקושי זה נובע מתכונותיו של האדם. יש אדם שהוא כל כך גבורות, כל כך אש, בשבילו לא לכעוס, זה אמרת לו לעקור את כל הבריאה ולברוא אותה מחדש. זה כל נקודה של כעס, זה מלחמה עצומה. יש לו חבר שהוא כולו חסדים, הוא אומר לו, למה אתה כועס על כזה דבר? מה, זה מרגיז? הוא לא מבין. זה מרגיז כזה דבר? הוא בכלל לא מבין. הוא לא יודע, אתה חסדים, אתה לא מתרגז מהר. הוא גבורות, זה גבורות, מה זה? זה חומר, זה חבית של נפט, רק תקרב גפרום קילומטר מהחבית הזאת, היא כבר מתפוצצת, מהעידים שם שיוצאים, מתפשטים שם. אז זה לימוד מאוד גדול, איך להסתכל על הדברים, לדעת, אם אני לא יודע באמת את שורש הנשמה של החבר שלי, אז לכן אני גם לא יכול להבין אותו, לא יכול להבין אותו. וזה חז"ל אומרים, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו, עד שתבין באמת מה מקומו בשורשי התכונות, הנשמות הפנימיים. אז זה תירוץ של הזוהר הקדוש. אבל יש ספר שמאוד יסודי וחשוב בחסידות, פרי הארץ, והוא כותב שם תירוץ אחר. הוא הולך במהלך אחר, והתורה, איך אומר, אומרים הצדיקים, כפטיש שפוצץ סלע, הכל אמת. התורה היא כל כך עמוקה, כל כך רחבה, 70 פנים לתורה. אז הוא הולך בדרך אחרת. ובאמת גם אפשר ליישב את שני התירוצים האלה, שזה בעצם אחד. הפרי הארץ אומר, יסוד מאוד גדול. הוא אומר, אצל האבות הקדושים, למסור את הנפש לקדוש ברוך הוא, זה בכלל בכלל לא בגדר של ניסיון. לא אצל אברהם, לא אצל יצחק ולא אצל יעקב. למות לכבוד השם זה כל תשוקתם, אצל כל האבות, לא רק אצל יצחק, גם אצל אברהם, גם אצל יצחק וגם אצל יעקב. הצדיקים הם כל ימי חייהם, הם
רק מחכים לרגע הזה שהם יזכו למוד לכבוד השם. כמו שכתוב בגמרא על רבי עקיבא, כל ימי אמרתי מי יתן פסוק זה לידי, ומה זה פסוק זה? כל ימי חיכיתי מתי יסרקו את גופי במסרקות של ברזל. ככה רבי עקיבא אמר. אז אצל הצדיקים נמסור את הנפש לקדוש ברוך הוא, אומר פרי הארץ, זה בכלל בכלל לא נקרא בגדר של ניסיון. זה הפשטות שלהם. זה אומר, מה הניסיון של צדיקים? הוא אומר, הניסיון של צדיקים זה ניסיון אחר לגמרי. הוא אומר, אברהם, הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, כדי להבין את זה קצת בעומק, האבות ידעו שכל תיקונם בעולם, כל עבודתם בעולם זה להוליד את נשמות ישראל. זה יסוד מאוד גדול. זה, הנשמות מחטא אדם הראשון היו מאוד מעורבבות. בכל בן אדם, באותם הדורות, עד אברהם, יצחק ויעקב, כל אדם היה, ביחד היה בתוכו נשמה של יהודי ונשמה של גוי מעורבבת. היום זה לא כך. יהודי זה יהודי, גוי זה גוי. גם אם ליהודי יש יצרה, זה חיצוני. אבל עד האבות הקדושים, זה היה מציאות אחרת לגמרי. היה בן אדם שבתוכו היה יהודי וגוי. לכן הדורות האלה היו עושים פשעים נוראים. זה דור המבול, דור הפלגה, דור סדום. למה היו עושים פשעים? מצד הגוי שבתוכו היה לו יצרה גדול. מצד היהודי הוא היה חכם גדול. גם יצרה גדול, גם חכם גדול מאוד, הגענו למבול. המבול, ההפלגה, הדור, השם סדום. זה היה מלחמות נוראיות הדבר הזה. אז מה, כתוב בספרים הקדושים, מה העבודה של האבות? העבודה של האבות זה היה לעשות בירור בהולדה של נשמות ישראל, לברר את זה בהולדה. לכן, אנחנו רואים, אברהם מתחיל את הבירור הזה, איך הוא מברר את זה? הוא מתחתן, כמובן שהאישה ודאי השלמה והאמיתית של אברהם זה שרה ודאי, אבל הוא מתחתן גם עם הגר. איפה ההולדה הראשונה של אברהם אבינו? עם הגר את ישמעאל. אומר הזוהר הקדוש, למה? מדוע ישמעאל נולד לפני יצחק? כדי להפריש את הרע החוצה. אותו רע שהיה באברהם מצד חטא אדם הראשון, בישמעאל הוא הפריש אותו הצידה. הוא כבר התחיל להתנקות אברהם, הוא יכול להוליד את יצחק. יצחק כבר נולד בזכות אברהם יותר נקי, כבר יותר מזוכח. הכל זה הכוונה מחטא אדם הראשון. כשיצחק ממשיך את העבודה, אז יצחק, כבר שימו לב, הוא נושא אישה אחת, והוא גם מוליד רק הולדה אחת. בהולדה הזאת, באישה אחת ובהולדה אחת, הוא מוליד את הבירור. מכיוון שהוא כבר יותר מזוכח, הוא לא צריך שתי נשים, באישה אחת נעשה הבירור. יעקב לקדושה, עשיו לצד השני. בהולדה אחת מתברר הבירור. יעקב אבינו, בזכות אברהם, בזכות יצחק, כבר נקרא הבכיר שבאבות. מה זה נקרא מיטתו שלמה, כמו שחזל אומרים? הכוונה שמי יעקב ואילך, מי שנולד ליעקב הוא כבר יהודי. המושג יהודי נולד רק אצל יעקב ובניו. אין יהודים בעולם עד יעקב ובניו. כמובן, אברהם ויצחק, אבל בתור עם, בתור כבר משפחה ושבט ועם, זה רק מיעקב ובניו. לכן, מתי נקבע שמנו, נקרא שאנחנו נקראים יהודים, רק בסוף חומש בראשית. נדבר עוד על הנקודה הזאת. שיעקב אמר לי, יהודה, יהודה, אתה יודוך אחריך, אז נקבע השם של עם ישראל יהודים. כי רק אז נולד עם ישראל בעולם. לכן גם, ששימו לב לנקודה הזאת, שמשה, איך אנחנו מכנים את משה? משה רבנו. אברהם הוא אבינו. למה לא אומרים אברהם רבנו ומשה אבינו? הסיבה העמוקה היא, כי אברהם, יצחק ויעקב הולידו את עם ישראל בעולם. לכן הם נקראים בשם האבות. מכאן ואילך הצדיקים מלמדים אותנו תורה. הם כבר לא נקראים על שם ההולדה, על שם הלימוד התורה. זה ההבדל בין שהגמרא במסכת בבא בתרא אומרת, אין קוראים אבות אלא לשלושה. אברהם, יצחק ויעקב, שעבודתם היה להוליד את עם ישראל בעולם. אברהם אבינו ידע את כל זה. הוא ידע שכל העבודה שלו כל ימי חייו זה לעשות את הבירור הזה, והוא ידע גם שביצחק יקרא לך זרע. הקדוש ברוך הוא אמר לו, כשהוליד את יצחק, אברהם אבינו היה בן 100, 100 שנה של עבודה לזכות להוליד את יצחק. הוא הוליד את יצחק, הקדוש ברוך הוא אמר לו, ביצחק יקרא לך זרע. זה עכשיו, זה התכלית של הכל. עברו 37 שנה. אברהם אבינו יודע, אני גם רואה, זה ההמשך, זה העבודה שלי כל ימי חיי. הקדוש ברוך הוא אומר לו יום אחד, אברהם, קח את בנך, את יחידך, את יצחק, את בנך, את יחידך אשר אהבת, את יצחק, ועלה לעולה על אחד הערים אשר הרקע. אברהם אבינו היה לו 3 ימים ללכת עד הר המוריה, זה הר הבית, שם הייתה עקדה. 3 ימים. אומר פרי הארץ נקודה מאוד מאוד עמוקה, מאוד עמוקה. אומר מה הניסיון של העקדה?
זה לא היה אם לשחוט או לא לשחוט. איך הקדוש ברוך הוא סותר את עצמו. אתה אמרת לי, ביצחק יקרא לך זרע. אתה הבטחת לי שהנה, זה העבודה, זה התכלית, זה הכל. עכשיו, פתאום אתה משנה את דרכיך, פתאום אתה משנה את... מה זה? בן אדם, כל בן אדם שיגוני, קפריזי, פעם מחליט ככה, מחליט ככה. אבל הקדוש ברוך הוא, אין דבר טוב חוזר. אתה אמרת לי שכל עבודתי זה יצחק, זה התכלית, זה תיקון כל העולם. עכשיו אתה אומר לי, אתה סותר את עצמך, ואתה אומר לי, עלה או לי לעולה, לך תשחוט את יצחק. אברהם אבינו, היה לו קושייה עצומה בתוכו. איך יכול להיות כזה דבר? איך הקדוש ברוך הוא סותר את עצמו? אומר פרי הארץ, זה ניסיון העקדה היה ללכת שלושה ימים, ולא להקשות על הקדוש ברוך הוא, אפילו לא כחוט השרה של קושייה. ללכת שלושה ימים ולשתוק בפנים. אני לא מבין שום דבר, הקדוש ברוך הוא, אני לא יודע, אתה הכל יכול, אתה יכול לעשות הכל, אני לא מבין, לא מבין את ההנהגה שלך, אבל אם זה מה שאמרת לי, זה מה שאני צריך לעשות, ואני לא לחשוב שום דבר, ולא להקשות עליך. פרי הארץ אומר, ניסיון הכדאי לא להקשות שום קושייה לקדוש ברוך הוא. זה תיקון כל העולם, זה העבודה של הצדיקים, שהקדוש ברוך הוא מראה להם קושיות, בלבולי דעת, הם לא מבינים איך יכול להיות הדבר הזה, מה הניסיון שלנו ושל בפרט של הצדיקים? לדעת לא להקשות קושיות על הקדוש ברוך הוא. לקבל באהבה את ההנהגה שלו, שזה סתירה. איך זה יכול להיות? הבן אדם עושה מסירות נפש בכיוון מסוים, ברגע אחד, כמו איזה שהוא עומד על איזה שטיח, מרים לו את השטיח, הוא עושה 10 גלגולים, מוצא את עצמו בצד הקצה השני של כדור הארץ, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, איך יכול להיות? כל כך השתדלתי, מסרתי את הנפש, בשנייה אחת אהבת אותי לצד השני, באותו רגע מתעורר טענה כנגד הקדוש ברוך הוא. במקום הזה מתעורר טענה כנגד הקדוש ברוך הוא. הטענה הזאת, מה מקורה הפנימי, מה השורש שלה? זה חטא אדם הראשון. בחטא אדם הראשון, ברגע שאדם אכל, מעץ הדעת טוב ורע, עם כל המשתמע משם, מהדבר הזה, באותו רגע נולד מרד בכל הנשמות נגד הקדוש ברוך הוא. אמר הרב דסר בספר מכתם אליהו, כל הכעסים, ההקפדות שאנחנו כועסים בעולם הזה, כל הכעס שלנו הוא באמת באמת על מי? רק עליו, רק על הקדוש ברוך הוא. בפנימיות זה עליו. הצדיקים מבטלים את הכעס הזה עד כחוט השערה לא לטעון שום טענה נגד הקדוש ברוך הוא. אז זה אומר, פרי הארץ, זה היה, הקדוש ברוך הוא הביא את אברהם אבינו לקושייה הכי גדולה בחייו, הוא כבר לקראת השנים האחרונות של חייו, כל עבודת חייו, שהקדוש ברוך הוא בעצמו אמר לו, זה התכלית, ביצחק יקרא לך זרע, פה כל התיקון. אתה בעצמך, כביכול הקדוש ברוך הוא בעצמו, מבטל את כל זה בדיבור אחד. אברהם אבינו שלושה ימים הולך עם קושייה עצומה, וכל הזמן הוא מבטל את הקושייה. לא להרגיש כחוט השערה של טענה והקפדה על הקדוש ברוך הוא, איך יכול להיות שאתה הופך את כל הקערה על פיה. הגיע להר המוריה, לקח את יצחק, העלה אותו, אמר לשם יחוד קודש הבריחו ושכינתו, לשם קורבן עולה, לקח את המאכלת, בא לשחוט את יצחק. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אברהם, אל תשלח ידך אל הנער. המלאך אמר לו, אל תשלח ידך אל הנער. ואמר לו, כך, יש פה איל אחר, תעלה את האיל על המזבח. ואמר לו, עמדת בניסיון, והקדוש ברוך הוא אמר לו, בזכות הניסיון הזה, הבטיח לו הבטחות גדולות. אומר המדרש, והי אחר הדברים האלה, כלומר אחרי העקדה, אומר המדרש על הפסוק הזה, והי אחר הדברים האלה, אמר אברהם, אבינו לקדוש ברוך הוא, הרהורי דברים יש לי לפניך. אני, יש לי, עכשיו, זהו, עמדתי בניסיון, נכון? אני רק רוצה לשאול אותך, אני אין לי שום טענה, אין לי שום הקפדה אליך, אבל הקושיות נשארו, אז אני רוצה לשאול, לספר לך את הקושיות שלי, בלי טענה. מותר לספר את הקושיות, אבל רק לא לטעון טענה, לא לכעוס על הקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו עמד בניסיון, הוא לא כועס. אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא מבין. בהתחלה אמרת לי, ביצחק יקרא לך זרע. אחר כך אמרת, קח את יצחק, עלה או לא עולה, אז ביקשת ממני שאני אשחוט אותו. לאחר מכן אמרת, אל תשלח ידך אל הנער. מחילה שאני אומר את זה, מה זה פה? יום אסל, יום באסל, מה זה פה? אתה משנה את דעתך ככה, אתה אומר לי ככה, אתה אומר לי ככה, כזה שינויים יש בתוך ההנהגה שלך. מה? רק תספר לי, אני אעשה מה שאתה רוצה ולא איתן שום טענה, עמדתי בניסיון. אבל אולי תסביר לי קצת, אתה לא חייב, תסביר לי מה קורה פה. זה הרהורי דברים יש לי לפניך. אמר לו, הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אברהם, מה קשה לך? מה קשה לי? הנה, תראה, תבוא לי ביצחק, יקרא לך זרע. עלה עולה עולה, אל תשלח אתך על הנער. אז אמר לו הקדוש ברוך הוא, תסביר לי מה קשה פה. אמר לו, אתה סותר את עצמך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני סותר את עצמי? איפה אני סותר את עצמי? מה זאת אומרת? הנה, עכשיו אמרתי.
אמר לו הקדוש ברוך הוא, אברהם, אתה טעית טעות גדולה. אני פעם אמרתי לך לשחוט את יצחק? מה אני אמרתי לך? קח את יצחק ועלהו לי לעולה, לאחד הערים אשר הרקע. מה הייתה בקשתי ממך? מה ציוויתי עליך? קח את יצחק, תעלה אותו על גבי המזבח לשם קורבן עולה, כוונתי הייתה, תוריד אותו. לא אמרתי לך מעולם לשחוט את יצחק. אתה לא הבנת. כל זה, כל הקושיות זה אי הבנה שלך. ודאי, שוודאי שזה היה מכוון. אבל יש פה דבר מאוד עמוק. כל הקושייה, כל המלחמה של אברהם אבינו, הוא באמת עמד בניסיון עצום. אבל אם נתבונן, שמתבונים מאחורה, כל הניסיון של אברהם אבינו זה היה בטעות כביכול. מה הטעות? הקדוש ברוך הוא מעולם לא אמר לך בכלל לשחוט את יצחק. אף פעם לא שמעת את הדיבור הזה, לשחוט את יצחק. קח את יצחק, עלה עולה עולה, רק תשים אותו על גבי המזבח. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני לכתחילה התכוונתי שלא תשחט אותו ותוריד אותו. זה שאתה לקחת את המאכלת ואתה עכשיו זהו, נכנסת כבר לזה שוחט, לא, לא, זה טעות שלך, זה לא, אני לא התכוונתי לזה בכלל. לכן אמרתי לך, תשלח ידך אל הנער. פתאום, שימו לב, בתיקון של פחות ממשפט אחד, שהקדוש ברוך הוא הסביר לה, הראה, הבהיר לאברהם אבינו, לא היה פה שום ציווי על שחיטה, היה פה ציווי לעלות לעולה. בדיוק הזה, הכל מסתדר. אין קושיות, הכל מסודר, הכל מובן, הכל זה שלב אחרי שלב, אין שום קושיה ואין שום סתירה. זה אומר פרי הארץ, הוא מביא את המדרש הזה. אבל איזה יסוד עצום לומדים מזה. אנחנו בחיים שלנו, כמה פעמים יש לנו תמיעות עצומות, ואנחנו כועסים, מקפידים, למה זה ככה, למה זה קורה? ככה. רק נזכור דבר אחד. יבוא יום, הקדוש ברוך הוא יסביר לנו שבמילה אחת, אם היינו יודעים להבין מילה אחת נכון, הכל מסתדר, אין שום קושיות, הכל בהיר, הכל א' ב' ג' מסודר, בדיוק כמו שצריך להיות. וכל זה, מה אנחנו צריכים ללמוד? לקבל את ההתחזקות הזאת, כמה צריך לעבוד על הנקודה הזאת, לא להקשות על הקדוש ברוך הוא קושיות. כמה אנחנו צריכים לעבוד על הנקודה הזאת, למה? כי נתבייש בזה. יום אחד, אדם בעולם הזה, יש כאלה שיש להם המון קושיות על הקדוש ברוך הוא. יום אחד הקדוש ברוך הוא לא יחס עליו, בסדר, אתה בן אדם, אתה לא אשם, מה לעשות? אבל יום אחד הקדוש ברוך הוא יראה לבן אדם, אתה רואה איפה כל הקושיות שלך? פשוט מילה אחת, לא הבנת. זה כל הסוד של כל החיים, כל הסתירות, כל האי הבנות, זה בסך הכל הברה של מילה אחת. במילה אחת הכל יתברר. כמו שלאברהם אבינו יתברר במילה אחת, כמה זה יתברר גם לנו. לכן העבודה שלנו היום, היום אנחנו לא יודעים, באמת יש לנו את ההסתרה הזאת. אנחנו לא, עדיין אנחנו נמצאים בתוך זה. למה? הסיבה היא כדי שנעבוד על הנקודה הזאת. שנעבוד על הנקודה הזאת, שלא נקשה קושיות על הקדוש ברוך הוא. זה לא קל. זה מביאים את האדם למקומות שהוא כל כולו בוער, קשה לי. עכשיו, הרב דסר כותב, האדם לא נעים ישר לעבור לחוס על הקדוש ברוך הוא. מה עושה האדם? זה מנגנון פנימי. הוא כבר ימצא מישהו בכדור הארץ שהוא יחס עליו. אבל באמת הכעס הולך על הקדוש ברוך הוא. רק מצד שלא נעים לו, להרים עם הקדוש ברוך הוא ישירות, הוא ימצא את זה. בדרך כלל, ברוך השם, בדרך כלל יש לאדם אישה, לאישה יש את בעלה, יש להם ביחד את הילדים, לכל אחד יש את ההורים, את החברים, מוצאים על מי להוציא את הכעס. ברוך השם. הבית היהודי זה מקום מאוד, זה הזדמנות מאוד טובה, תמיד להוציא את כל הכעסים. אדם, הבעל בא הביתה, שיגו אותו קצת בדרך. עכשיו, בפנימיות הנפש, אומר הרב דסלר, בפנימיות הנפש האדם יודע, זה הקדוש ברוך הוא עשה לי. הוא מאמין, הוא מתפלל, הוא יודע את האמת. אבל לא נעים לו לריב עם הקדוש ברוך הוא. בא הביתה, ישר מתחיל לריב עם אשתו. מה? לא יודע, את אשמה וזהו, זה לא משנה כרגע, נכון, לא נכון. זה ככה זה. זה גם הולך הפוך, זה דו סיטרי. אז זה כל העולם זה הבירורים האלה. כל העולם זה הבירורים האלה, שכל כעס, כל הקפדה, או מצד שני כל עצבות, זה הכל אי הסכמה עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הרי העבודה שלנו בבחינה הזאת, זה להפוך את זה להודעה, לשמחה, לדעת, קשה לי, אבל כל הקושי שיש לי עכשיו, כנראה אני לא הבנתי, התחלף לי מה זה בדיוק עלה עולה עולה. הכל הנקודה, זה הטעות, זה הטעות הקטנה הזאת, הכל מסתדר. אז אמרנו פעם, אולי אמרנו זה גם פה, שכל העניין של הבית היהודי זה התיקון של הדבר הזה. איפה רואים את זה? הבעיה של השלום בית הראשונה בעולם, איפה זה היה? אז הבעיה של השלום בית ראשונה הייתה שעתיים, שלוש שעות אחרי שאדם וחווה נבראו. איך שהם נבראו, כבר בעיות של שלום בית היו. וישר, הוא אמר לחווה, חווה, את מסתובבת בגן עדן, אל תדברי עם כל אחד. זה לא,
הקדוש ברוך הוא אמר לי, אני בראתי אותך קצת קלת דעת, ככה את נבראת, את לא אשמה, לא מדברים עם כל אחד. עשתה סיבוב של שעה, פחות משעה בגן, כבר חזרה, כבר חזרה עם בעיות. אומר, בעל התורים, כשהקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, אכלת מעץ הדעת? מה הוא אמר לו? האישה אשר נתת עם הדין נתנה לי מן העץ באוכל. אומר בעל התורים, מה? לא, אומר, אני לא מבין את הפסוק הזה. מה היא נתנה לו לאכול? מה כתוב בפסוק? נתנה לי מן העץ ואוכל. אומר בעל התורים, היא נתנה לו מן העץ לאכול או מפרי העץ? תגיד לי, נתנה לי מפרי העץ. לא נתנה לך מהעץ לאכול? זה קושייה של בעל התורים. אומר בעל התורים, מכאן שאדם הראשון אמר לקדוש ברוך הוא, מה זה נתנה לי מן העץ? לקחה חתיכה מעץ הדעת טובה, נתנה לי מכות ואמר לי תאכל. ככה אומר בעל התורים, שנתנה לו מכות ואז הוא אכל. שימו לב, זה באמת פליאה עצומה. רק עכשיו נברא העולם, רק עכשיו נבראתם, כבר בעיות של שלום בית. אבל בכל זה גם רואים את הנקודה הפנימית שהאדם הראשון באמת לא מאשים את חווה. מה היא מסכנה? עכשיו היא נברא, מה היא מבינה בכלל מה היא עושה? ישר בא נחש, דיבר איתה, שיגע, ביבל לה את הראש, היא חשבה שהגן עדן זה קניון, הולכים לדברים עם כל אחד, לא מדברים עם כל אחד, מסתובבת בגן עדן, אמרתי לך, לא לדבר עם כל אחד, תפס אותה, הנחש בלבל אותה, חזרה כבר מכות, מריבות, נתנה לו לאכול, גורשים כבר בגן עדן, זה כל זה, זה קרה תוך כמה שעות כל הסיפור הזה, רק עכשיו נבראו, אבל רואים פה את הפנימיות של הנקודה, שבאמת אדם הראשון אומר לקדוש ברוך הוא, אמר, אני יודע שהיא לא אשמה, ככה בראת אותה, אז מי אשם? האישה אשר אתה נתת עמדי, האישה אשר נתת עמדי, למה אתה בראת את זה ככה? אז פה רואים מי פה נולד המרד, הטענה כנגד הקדוש ברוך הוא, וכל עבודתנו ותיקוננו זה לבטל את הנקודה הזאת, יהיה רצון שנזכה לזה. אז כמה מילים, ברשותכם אני רוצה להגיד, אני רוצה להגיד כמה מילים ברשותכם, שדיברנו על זה בשבוע שעבר, דיברנו על זה גם לפני שבועיים, וקודם כל, אני רוצה להגיד, ישר כוח גדול, כי באמת הייתה היענות מאוד מאוד חיובית, מאוד חשובה, ואנשים נרתמו, אין בהוראות קבע, אין בהפצה, ואני רוצה להגיד לכם שזה ממש הדבר הזה, כל המערכת, כל הפעילות של קייל תהרוג, ממש ממשיכה ויכולה להמשיך בזכות ההתעוררות, בזכות המסירות נפש. ואנחנו יודעים שהיום כל מי שנותן, כל מי שלוקח להפצה, מי שעושה הוראת קבע, זה ממש בגדר של מסירות נפש. אני רוצה רק קצת להגיד כמה נקודות בדבר הזה. חז"ל שואלים, מה יעשה אדם וינצל מחבלי משיח? חבל משיח זה הניסיונות, האיסורים הגדולים, ולצערנו הרב, או, זה המציאות על כל פנים, שאומרים אנחנו נמצאים בחבלי משיח. הצער והניסיונות שהיום כל אחד ואחד עובר, זה ממש לא ישוער, אי אפשר לתאר. כל מי שקצת מדבר עם אנשים, אני בטוח, רואים את זה, מרגישים את זה, שזה ממש ניסיונות עצומים ונוראים. חז"ל אומרים לנו, מה יעשה האדם וינצל מחבלי משיח? יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. אני רוצה לספר לכם שכל העניין של הפעילות של הקייל תהרוג של העמותה זה בשביל שתי הנקודות האלה. שביקשתי מנתן ברבר ועוד להצטרף ולעזור בכל הפעילות הזאת, שאלו אותי מה התכלית, מה בעצם המטרה שלנו. אני אמרתי להם במפורש, הפצת תורה ולעשות חסדים. כי לצערנו הרב יש כל כך הרבה משפחות במצוקות כל כך גדולות מבחינת ממון, אני מכוון, פרנסה כל כך קשה בדור שלנו. אמרתי לנתן, כל התכלית שלנו זה להפיץ תורה ולעזור לכמה שנוכל. מה שיהיה לנו פשוט לעזור. ברוך השם, זה מתחיל קצת לקרות ואנחנו רוצים, מקווים לעשות עוד הרבה הרבה יותר בדבר הזה. אבל כמו שסיפרתי בשבועיים האחרונים, כרגע המאזן של העמותה עדיין ההוצאות הרבה הרבה יותר גדולות מההכנסות. בשיעור ניכר, זה בשיעור ניכר, אבל ככל שמתחזקים, אדם עושים הוראות קבע, לוקחים להפצה, אז צריך לדעת שזה ממש בונה. זה עכשיו אנחנו מקווים שנזכה לבנות את כל המהלך שיהיה מהלך יציב ומסודר. כל הוראת קבע שעושים ממש עוזרת לנו ותורמת לנו.
לכן אני רוצה להגיד, דבר ראשון, מי שעוזר, ממש מקיים את דברי חז"ל, שעוסק בתורה ובגמילות חסדים. כי זה כל המטרה של קייל תהרוג. אני רוצה לספר לכם, יש קבוצה של אנשים, ממש במסירות נפש, במסירות נפש גדולה, עובדים שעות, שעות לגבי שעות, ברוך השם, במרץ גדול, ברצונות עצומים, בחריצות גדולה. אבל, והמשכורות שמקבלים, זה ממש משכורות המינימום, אם לא מתחת לזה שבמשק. אף אחד לא רוצה להתעשר, אף אחד לא חושב פה על עניין ממון, ממש שיהיה לקיום, כדי שנוכל להמשיך את כל הדבר הזה. אז כל מי שתורם בזה, צריך לדעת, ממש מקיים את דברי חז"ל, העוסק בתורה ובגמילות חסדים, ניצל מחבלי משיח. זה דבר אחד. דבר שני, אני רוצה לספר משהו,